מתחיל, זהו, עכשיו אנחנו בשידור. אוקיי, מתחילים. מתחילים, 5/10, ישיבת צוות תקנון. כן, עמוס. בואו ננסה לגמור את סעיף 5, פעם אחרונה אמרת שלך וליואב יש איזה שהם תיקונים עדיין, גם אני הוספתי שם ב-5/3 איזשהו תיקון, תוספת. זה מתחבר בעצם, מה שאני כתבתי לפחות, מתחבר לבעיה של הצוותים המקצועיים ובדיוק מקומם, שזה הסעיף הבא שאנחנו רוצים לדבר אחר כך. ב-5/3, מה שאני הוספתי, זה את המקרה שאין צוות מקצועי, וזה יכול מאוד להיות בטח בהתחלה, כשלב ראשון של מי שמעלה הצעה ואין צוות מקצועי, אז... עמוס, אתה יכול לשתף את המסמך שאתה עובד עליו? כן. רגע. למה זה לא עושה לי פייסט פה? זהו, הוא יצא אליך. במידה ולא קיים צוות מקצועי, סעיף 5/3 שאני הוספתי, אז מי שיש לו יוזמה, הוא צריך לפרסם משהו שהוא מעין קול קורא, שמזמין אנשים להצטרף לקיים יחד איזה דיון ואיזה צוות, להקים איזה מעין צוות אד הוק לנושא הזה. זה בא בעצם אחרי השלב הראשון, שהוא כבר הכתים שלושה אנשים לדבר הזה. כבר יש שלושה אנשים, ואז הוא מזמין ציבור להשתתף בדיון, במידה והוא רוצה, במידה והציבור רוצה. מה אתם אומרים? המסמך ריק. איך המסמך ריק? אני פותח את זה עוד פעם. זה עד סעיף 3. תחכה רגע, הוא יטען. זה מסמך ארוך. לא, נגמר בסעיף 3, חברות וביטול חברות במפלגה. תעשה לזה רילוד, אני כרגע פתחתי את זה בעצמי וזה עולה מצוין. לא, אני לא רואה. רגע משהו כאן, כן, בסדר. עלה. טוב, מה אתם אומרים? דרור, יואב. אתה רוצה שאתחיל? אני עוד דרור. תתחיל, אין בעיה. אוקיי, ככה, אני כתבתי גם את זה בהערה, אבל אני אולי אסביר במילים את מה שכתבתי בהערה. בעיקרו יש שבשגרת העבודה לא יהיה מצב שלא יהיה צוות מקצועי להצעה, כי הצוותים המקצועיים, הנושאים שלהם אומרים לחסות את כל ההצעות. עכשיו, במידה ואין או... אין, כן? השאלה שלי, זאת אומרת, מי מחליט, אולי שאלה מוקדמת יותר, זאת אומרת, ברגע שיש הצעה, מי מחליט לאיזה צוות מקצועי הולכת ולאיזה צוות מקצועי שייכת, ואם אין צוות מקצועי, אני לא חושב שזה משהו שמחליט ההצעה צריך לעשות, או מציע הצעה, צריך להקים בעצמו את הצוות, או להוציא כל קורא, אלא זה משהו שאנחנו מטפלים ברמה אחת מאז זה, כמו עכשיו בצוות תאום, את המועצה בעתיד, או לא יודע איזה גוף, אבל... בצור, אם חסר צוות מקצועי, אז המפלגה צריכה להקים את זה, לא שאותו בן אדם זה ייפול עליו, והוא גם לא צריך לעשות את זה. צריך להקים צוות מקצועי לנושא, בהנחה שמוצאים שאין. דרור, מה אתה חושב? שנייה רגע. נכון, 5/3? נכון. טוב, קודם כל אני... כן, זה דיברנו על זה בפעם הקודמת, שאנחנו צריכים להוסיף דבר כזה, כי דיברנו על הסוגיה של נושאים שעדיין אין בהם צוותים. זה דבר ראשון, לכן אני בעד. מה שיואב אומר, תשמע, הצוותים עכשיו צריכים להקים אותם. אין אפס פה. צריכים להקים אותם.
מה שנקרא מועצת העם בגדול. והצוותים הם יותר חופפים, זה היה פה בדיון מקודם, מה שכתבת את זה. הצוותים האלה, יואב, אתה מכיר את זה, פשוט אני לא רואה פה את כל התגובות. הרעיון הוא באמת שזה יהיו משרדי ממשלה חופפים. כלומר, שזה יהיה כמו שבזמנו כשגיא אמר, מעין ממשלת צללים. זו הכוונה שהצוותים האלה יהיו. טוב. אוקיי, סלמת? ביי, אתה רוצה להגיד משהו? כן, זה, אני מבין מה זה להקים צוות כזה, וזה לא פשוט, וכאילו כולם אומרים, יאללה, מפלגה תרים צוות, יקום צוות, כאילו להרים צוות מקצועי בתחום, זה עבודה. זה עבודה קשה. לדיון על נושא מסוים זה עבודה קשה. ואני לא, כאילו מה שיואב אמר שנה, שהמפלגה תקין צוות, כאילו זה דבר ראשון, כאילו צריך לחשוב על, על גם היכולת ביצוע, לא רק על הפסדר, זה, כאילו, זה, אתם יודעים, היו לי 6-7 צוותים שהקמנו. זה קרת האנשים. 6-7 צוותים מקצועיים, זה קרת האנשים, אנשים לא היו בב, כאילו, זה לא פשוט להחזיק את התדר שם. עכשיו, אני, כאילו, להקים על כל נושא צוות, על כל נושא צוות, זה... אחד, זה עבודה קשה שצריך להבין אותה, שזה עבודה קשה. דבר שני, אני, יש לי עדיין את הבעיה של, של המגבלה הזאת. אנחנו רוצים לייצר דיון, אנחנו לא רוצים לחייב דיון, אנחנו רוצים לייצר דיון ולא לחייב דיון. כי אנחנו סוגרים פה את האלמנט. כן, יש לנו רצון, אמר יואב שיש לנו רצון לייצר דיון והוא צודק. אנחנו רוצים לייצר דיון ושיהיה פה דיון מושכל. השאלה אם אנחנו מחייבים את הדיון הזה או לא, אני חושב שיש לנו פה נפילה בתחום. זה לא, זה לא, זה דבר לא פשוט שתגיד למישהו, אנחנו מגבילים שרק צוות מקצועי יוכל להעביר ולאשר. למה, מי זה הצוות המקצועי הזה בסופו של דבר? אני, אתה וטל, או בעוד איזה 10 אנשים בחדר? מי אנחנו? כאילו, אני בכוונה מקצין, כאילו, אנחנו לא יכולים לעצור עם, כאילו, בעשייה של דבר מסוים. עכשיו, באלמנט של חוכמת ההמון, אם ניכנס למחקרים, אז יש איזה מודל של 70,000 איש, אנחנו מקבלים איזו תוצאה כבר רלוונטית. בהצבעות של ההמון. אני לא חושב... גיא, שנייה אחת. תראי, אני חושב שאתה מערבב פה שני דברים. אנחנו בתקנון של איך עובדת המפלגה, איך חברי המפלגה מעלים הצעות ואיך דנים בהן. ולא איך כל עם ישראל מעלה הצעות, ובכלל אם עושים עם זה משהו או שרק דנים על זה. ואני חושב שזו אופרה אחרת, שלא נכנסנו אליה בכלל, כי היא לא בדיוק שייכת לתקנון. עמוס, תשמע את הקולות של האנשים במפלגה שעכשיו 20 מי שנרשמו. ה-20 שנה שבו נגידו, מי זה הצוות המקצועי שיעצור? אנחנו נצטרך להסביר את זה טוב, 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 למה זה חשוב. אני לא אמרתי לעצור, להפך, אני פתחתי גם... גיא, לעצור את החוזר הזה שבוע שני ברציפות, ואנחנו מסבירים לך שזה לא נכון, וזה כבר מתחיל במובן מסוים להעליב שאתה חוזר על זה. אז אולי תתחבר למה שאנחנו אומרים לך כבר שבוע שני ברציפות, ואנחנו לא מדברים על לעצור. יואב, אתה 3 שבועות במפלגה, יואב. רגע, רגע. אני את המודל הזה בניתי איתך, אז אל תיכנס איתי לדברים האלה, אבל אנחנו לא מדברים על לעצור. אוקיי, תוציא את זה מהלציפון. אני אומר, כאילו, אם אתה מדבר, תדבר כאילו זה, אני אומר משהו שמציק לי. עכשיו, או שתפתור אותו, או שזה, כאילו, אני... לא, אתה לא מדבר על משהו שקיים. חבר'ה, גיא, בוא, תרדו רגע מהוויכוח הזה, בוא תנסה לתמצת את מה שיש לך להגיד, בלי ככה להפוך את זה לנאום ארוך. אנחנו כרגע מדברים על משהו מאוד פרקטי. מישהו יש לו הצעה, ואין צוות כרגע, עדיין, אולי בעתיד יהיה, שיטפל בזה. לזה בא סעיף 5-3 לענות. מה דעתך על הקטע הזה? אל תתן לנו עכשיו פילוסופיה והרצאות על כל העולם. ואם אין קול קורא? אם לא, הקול קורא לא הזמין אנשים, לא הצלחנו לצרף אנשים. אז מה, ממשיכים. וזה ממשיך. זאת אומרת, אני חושב שנכון שבשלב הראשון, הוא יפנה במעין קול קורא, אחרי שהוא יפנה 3 אנשים, יפנה במעין קול קורא ולצרף לזה אנשים שמעוניינים, כי אין צוות. אם יש צוות, אז תפדל, הולך עם הצוות. ולא חוסם אף אחד. אני רוצה להגיד משהו.
קצת אולי לשלב בין שני הדברים. קודם כל, הסעיף הזה באמת מיועד לכך, למקרים שנקווה שלא היו, מקווה שהצוותים האלה יהיו קודם. למקרים שלא יהיו צוותים, כתוב בפירוש במידה, ולא קיים צוות מקצועי. עכשיו, יש לנו שתי אפשרויות, שהצבא הזאת, ההצעה הזאת תמשיך להתגלגל ולעבור עוד שלבים, ללא צוות מקצועי, ללא ניתוח מקצועי, ללא עיבוד מקצועי, ללא כל ההתאמות הנדרשות מהבחינה המקצועית. יאללה מישהו חוק, יאללה, אנחנו רוצים מכוניות על מים, שנוסעות על מים. איך זה יעבוד, מה יעבוד, מה זה... טוב, נצביע, קיבלנו. זה נראה לך רציני, גיא? אנחנו רוצים שזה יהיה רציני. אבל אתה חושב שצוות, כאילו, אתה חושב שהציבור לא מספיק מבין שהוא לשאול את השאלות הנכונות, למה וכמה? למה שהצוות המקצועי לא יהיו כלל החבר... זהו, הסיבור. חבר'ה, אתה באמצע המשפט שלך שאתה מסביר משהו, אתה עובר לשאלות, ואז מתחיל ויכוח. בוא, תגמור, תסביר מה דעתך, אל תשאל שאלות. ונראה איך אנחנו מנסים לסגור את הסעיף הזה, בסך הכל סעיף קטן. אני אומר שאנחנו רוצים להיות רציניים ומקצועיים בכל הקטעים האלה. מה שאמרתי מקודם זה שיבוא מישהו ויזרק רעיון. הרעיון הוא יופי, הוא סבבה, הוא נחמד, הוא עתידי, עתידני. אנחנו רוצים שדברים כאלה יתקיימו. ואנחנו רוצים שזה יעשה בצורה מקצועית. יבואו אנשים, יתלהבו מהרעיון, ובמי להתייחס לצדדים המקצועיים, זה יעלה ללוח האצבעות, יצביעו, ההצעה תתקבל, ותיכנס, לא יודע למה, ותהיה עוד, תיכנס, וזהו, ויותר מזה, נעז הלאה. בואו, הבנו את הפואנטה, אבל מה דעתך על סעיף 5-3, אני לא הבנתי. אני בעדו, נקודה. אוקיי. אנחנו יכולים... אפשר להגיד עוד משהו אחרון? כן, יואב. עמוס, הנקודה שלי בפשטות הוא שאני בגדול מסכים עם סעיף 5. אני חושב שפשוט הפתרון הוא לא הפתרון הכי טוב, ולהטיל את הכל קורה על מי שהעלה את ההצעה, זה לא הפתרון הכי טוב. כי גם יכול להיות שיש לו אינטרס שהכל קורה לא באמת ולא יקום איזה צוות, כמו שאתה ודרור אולי הצפתם כדי שההצעה תעבור הלאה מהר. לכן, אם גוף כלשהו, לצורך העניין צוות אום כרגע, ובעתיד המועצה, רואה שבאמת ההצעה לא נופלת לצוות קיים, אז היא תבדוק את האפשרות להקים צוות, ואם היא מצליחה להקים, אז סבבה, ואם לא, אז זה ממשיך הלאה. לכן אני לא חושב שמפרסם ההצעה צריך להוציא כל קורא, גם לא בטוח שהוא בנוי לזה להתחיל לנהל עכשיו צוות. זה לא מוציא, את הכל קורה, הרעיון אולי זה לא... זה כן. לא, ראינו שהמערכת תפיץ את זה, הודעה לכולם, יש פה רעיון חדש, ומי מעוניין להצטרף לדיון בנושא הזה. פשוט אד-הוק. הבנתי. אוקיי, אז אולי מה שחסר לי, ואם אפשר להוסיף, זה ש... הרי בוא נגיד את זה ככה, כרגע עולה הצעה. איך יודעים לאיזה צוות היא קיימת? לאיזה צוות היא שייכת? יש מישהו שבודק את זה? יש מישהו שמכוון את זה? תהיה הצעה. לצורך העניין, אני יכול לעלות עכשיו הצעה ששייכת לצוות תקנון, ולא לעלות אותה בצוות תקנון ולהגיד שצריך צוות? זאת שאלה מקדימה. זה נקודה שלא חשבנו עליה. מי מגדיר שיש צוות או אין צוות? על פי רוב זה די טריוויאלי. אני חושב שאולי נשאיר את זה כנושא לצוות ההצעות. מה שאני אומר, שהשאלה, כל הצעה, ויכול להיות שיש הצעות שנתלבט עליהן לאיזה צוות הן שייכות, כולן מורכבות, אולי נופלות בין לבין, אז השאלה הזו צריכה לעבור במשהו עכשיו, צוות תאום, כן? אני החליט אם חסר באמת צוות או לא חסר. מי החליט? הצוות תאום. לא צוות תאום. לא. יש צוות הצבעות לנהל את המערכת. צוות הצבעות, אין שום בעיה, למרות שהצבעות זה משהו, זה שלב אחרי זה, כן? אבל צריך איזשהו גוף שבכלל יראה אם ההצעה נופלת בצוות קיים או לא נופלת וצריך לפתוח. בסדר, זה אני מסכים איתך, נראה לי שזה די טריוויאלי, התשובה היא די ברורה, אבל יכול להיות ש... הדברים האלה צריכים להיות מנוסחים וברורים. בסדר, אז בוא נוסיף פה עוד סעיף אחד.
החלטה על שיוך של הצעה לצוות, היא תהיה על ידי צוות הצבעות. לצוות מקצועי, היא תעשה על ידי צוות הצבעות. בא לכם דבר כזה? לא, יש פה מלכוד. לגבי אותה, לא מה שגדרנו לגמרי את צוותי ההצבעות, או את צוות הצבעות. מדבר ברור, מדבר ברור, אתה לא נשמע את זה. סליחה. אני אומר ש... למה צוות הצבעות? ומצד שני אנחנו אומרים שאנחנו צוות הצבעות זה צוות שכל הזמן משתנה. באיזה סעיף נמצא צוות ההצבעות? עמוס? נדמה לי ב-10, לא בטוח. אוקיי, 10. אז צוות הצבעות אם ככה צריך להיות גוף די קבוע, ולא גוף מתחלף כמו שרצינו בהתחלה שיהיה. אז אוקיי, אנחנו יכולים להטיל את זה על צוות הצבעות, אבל אז צריך לעשות חשיבה, כמו שאמרתי לך בצהריים, על צוות הצבעות, לכתוב את כל ההגדרות שלו, תפקידים שלו, שלו. טוב, זה, אני כתבתי 5-4, הוספתי את זה, אני צריך אולי לנסח את זה קצת יותר טוב, אבל יש כאן בעיה... יש כאן בעיה, כי בסעיף 10 כתבת... עמוס, בסעיף 10 כתבת, 10-2, תפקידיו... אני חושב שצעיף 5-4 שנייה, רגע, יואב, בחייך אני מדבר. סליחה. סעיף 10-2 בצוות הצבעות כתוב, תפקידיו מוגדרים בסעיף 5 של התקנון. עכשיו, אין, זה לא קיים בסעיף 5. הנה, זה, בדיוק זה מופיע בכל מיני... 5-4 מגדיר תפקיד שלו, 5-7 מגדיר תפקיד שלו, 5-9 מגדיר תפקיד שלו. אפשר להעתיק את זה גם לשם. תן לי רגע לראות עוד פעם. צוות הגבעות יקבע לאיזה צוות מתאימה ההצעה. אוקיי, בסדר. סליחה, טעות שלי אם ככה. טוב, יואב, מה רצית להוסיף? לתקן? כן, פשוט כדי שזה יהיה מסודר בצורה לוגית, 5-4 צריך לבוא לפני 5-3, זאת אומרת להחליף ביניהם. קודם כל, צוות ההצבעות קובע לאיזה צוות מתאימה הצעה, ואז אם לא קיים צוות וכו' וכו'. כן, זה ברור שהלוגיקה היא הפוכה כאן. ושנית, בנוגע לדיון הקטן שהיה בינך לבין דרור, דרור, ברגע, אני חושב שאני כתבתי את הנוסח הזה שכמוגדר בזה, לא משנה, או שזה היה קודם, הסעיפים השונים בסעיף 5 עתידים זה בעצם ההגדרה, זה לא חייב להיות במקום מרוכז אחד. לא הבנתי. הסעיפים השונים בסעיף 5 שמפרטים את התפקידים השונים של צוות ההצבעות, זה בעצם ההגדרה התפקידים שלו. זה לא חייב להיות מסודר בפסקה שמסכמת את הכל. לומדים עליה מתוך ההגדרות השונות בסעיף. אפשר לרכז אותם בסעיף צוות ההצבעות אחר כך עוד פעם, לכפילות מסוים. טוב, בואו נתקדם עם הסעיף הזה, עם 5, היו לכם עוד איזה שהם הסתייגויות מסעיף 5, לפני שאנחנו צריכים להעלות אותו להצבעה, יחד עם הסעיף. כן. זה מתקשר לדיור שדרור התחיל, שבכלל צוות הצבעות יהיה יותר קבוע, אבל בכל מקרה, בגלל שאנחנו רואים שההצעה עולה לדיון בצוות המקצועי, בניגוד למודל הראשון אולי שהיה כתוב בתקנון, אז אני א' כל חושב שסעיפים 5-6 ו... לא, מה שעכשיו, סליחה, 5-5 ו-5-6 די מתייתרים, כי הדבר עולה בדיון כלשהו, כן? או לפחות זה, וגם סעיף 5-5 זה גם נוגע לשאלה באמת מי החברים והקביעות של צוות הגרלות, הצבעות. זאת אומרת, אם אנחנו יכולים לשנות את זה, אז צריך גם את הסעיפים האלה לשנות אותם, סלש למחוק אותם, או להעביר אותם לפרק הרלוונטי. אז אתה מציע למחוק את 5-5 ו-5-6? בהנחה שאנחנו הולכים לשנות את צוות הצבעות בהתאם לדברים שהתחלנו לדבר עליהם, שהוא יהיה קבוע לתקופה קצרה, אבל תהיה לו תקופת מנדט כלשהי, כדי, אני חושב שזה הרבה יותר הגיוני מאשר אם עכשיו יש 100 הצבעות, לבחור 100 צוותי הצבעות שונים, זה חתיכת מטלה מיותרת, כן? שיהיה צוות אחד שיטפל בכולם.
לכן הסעיפים האלה בכל מקרה יצטרכו כנראה להשתנות או להימחק מהפרק הזה וכן הלאה. אני בעד למחוק 5-5 ו-5-6. גיא, מה אתה חושב? אני גם חושב ש-5-5 לא רלוונטי. גם 5-6. 5-6 זה המשך שלהם. רגע. אתה יודע מה, אני עכשיו רואה. לא רלוונטי, כי עד 5-6 לא רלוונטי, כי בעצם הדילובוס זה סינון. לא, רגע, עכשיו אני מבין מה כתבנו פה, למה... סעיף 5-7... כי זה היה תהליך אחר. לא, סעיף... לא, תקשיב, סעיף 5-7 התייחס בדיוק לשני הסעיפים הקודמים, פשוט הוספנו כאן סעיפים, והוא אמר שהסעיפים האלה, 5-5 ו-5-6, כרגע הם זזו שניים בגלל שהוספנו סעיפים, יופעלו רק כאשר היקף השימוש במערכת במספר חברים יגדל על פי החלטת צוות תקנון. זאת אומרת, זה היה איזה מין אופציה כזאת, אבל אפשר למחוק אותה מצידי. אבל זאת אופציה שהיא בכל מקרה לא תהיה רלוונטית ברגע שאנחנו, או בכלל הולכים כנראה לשנות את המנגנון הזה של 7 אנשים עד אוק וכן הלאה. זאת אומרת, המחשבה לגבי הצוות הצבאות בכלל משתנה גם. אז בעצם גם... גם התהליך, נכון, גם 5-7 בעצם לא רלוונטי. גם 5-7 מיותר. נכון. בור, מה זה אתה אומר? לפני שאני מוחק את זה, יש לך איזה משהו? 5-5, 5-6, 5-7, כמה שיהיה יותר קצר, יהיה יותר טוב. כן, אני בעד. יש כך שאת הרעיון של ההגרלות אלה טל. כן, זוכר. לשמור את האפקט הדמוקרטי הטרוף, מה שנקרא. ההגרלה זה רעיון טוב, אבל זה צריך לבוא גם בפרק. יש פרק נפרד לצוות הצבעות, ושם יהיה מוגדר מה המדע שלו ואיך הוא קם וכן הלאה. יואב, אל תתפרץ, תן לו לגמור את המשפט, אתה שוכח את זה כל פעם. כן, דרור. כן, תודה, עמוס. בסדר, אני אמרתי מה שאמרתי, אני פשוט מזכיר שאת הרעיון העלה בזמנו טל. תודה. על דמוקרטיזציה יותר. עכשיו אנחנו רואים שזה לא מעשי, ואני גם מסכים עם מה שיואב אמר כשהוא התפרץ, שאנחנו באמת צריכים להיכנס עוד פעם ולהגדיר את כל העסק של צוות ההצבעות. כן, אני מדבר על צוות ההצבעות בהמשך. אז אני, גיא, אתה רוצה להגיד משהו לפני שאני מוחק את 5-6, 5-5, 5-6, 5-7, אמרת שאתה בועד למחוק. כן, אפשר למחוק. טוב, אז מחקתי את זה. הלאה. 5-1 גם... 5-1 אני גם חושב שהשלושה אנשים הם מיותרים אם הם צריכים לעבור אחרי זה עוד פעם צוות הצבעות ו... לא, צוות הצבעות לא נכנס לעומק הנושא מבחינה מקצועית. בסדר, הרעיון היה שהדלבי עשה את הסינון של מבול ההצעות. אני עושה את זה, אבל זה הרעיון המקורי. זה פותח את הדלת לכולם, אני חושב שזה בסדר. 5-1, אני לא חושב שכדאי שלא. הרעיון של 5-1 זה שאם אתה אפילו לא מצליח לגייס תמיכה מינימלית של כמה חברים, אז לא להטריד את המערכת בזה. כן. זה לא לחסום אותך, כי אם לא תגייס כנראה תמיכה מינימלית בהתחלה, אז גם בהמשך לא תגייס את זה. אבל איך התמיכה הזאת מגיעה במערכת? לא במערכת, אתה... זה כבר שאלות של המערכת, זה אני לא יודע לענות לך, זה צריך לשאול במערכת איך עושים את זה, איך מעצבים את זה מבחינת המערכת. ואנחנו מדברים כרגע על עיקרון כלשהו, כן? והמערכת צריכה להתאים לעיקרון. זה נכון. המערכת צריכה להתאים לעיקרון. יואב, יש בסעיף 5-15 הערה שלך. השנייה, אני אסתכל עליה. עוד לא מחקנו, עוד לא תיקנו אותה, שכדאי להוסיף את המגבלה של 66% גם לחוקי יסוד של הכנסת. נכון, אני אסביר שנייה אחת. מתוך המחשבה שלנו, שאם נגיד למשל שינוי בתקנון או חזון, שזה מסמכי יסוד של המפלגה, דורשים רוב מיוחס, אז גם אם אנחנו רוצים לשנות חוק יסוד של הכנסת, אז שאנחנו בראש בעצמנו יש קונצנזוס רחב לעניין הזה. נראה לכם מסכימים עם זה? או הצעה לשנות חוק יסוד של הכנסת, זה אם כבר הנוסח המלא.
לגבי חוק היסוד אני לא בטוח, אבל בהגדרות החוקים הפנימיים שלנו זה מחויב, זה מקובל בהמון, ברוב המקומות ככה. אני רוצה רגע לעשות איתכם ניסיון. כלומר, היום שיחקתי עם הדליב על המחשבה של איך זה עובד. התחלתי להגדיר את הקבוצות ואת הצוותים ואת הדברים ולשחק עם טל על כל מיני דברים ברמה המתודית. הצעות, לדעתי הצעה, אנחנו לא צריכים לחכות להצעה רק של חברי מפלגה. לדעתי, כאילו, כל אחד מהעם, אנחנו צריכים לפתוח את זה לציבור שיציע הצעות, לגבי סעיף 5-1. שהצעות הראשונות יעלו מהציבור. כלומר, בתהליך של... תקבל 8 מיליון הצעות ביום. מה? תקבל 8 מיליון הצעות ביום. איך יתמודדו עם זה? וזה... שמונה הצעות של אנשים שלא מחויבים גם. הם לא מחויבים, אתה תאבד את כל הייחודיות שלך, אתה תאבד את כל המחויבות וכל זה. רגע, אני אגמור שנייה. יש מה שנקרא חוכמת ההמון. לתת הציבור להוסיף דברים, שהציבור גם ידרג את הדברים. מן הסתם, הדברים הטובים יעלו למעלה. ואז הייתי לוקח שהצוותים המקצועיים ייקחו את הסעיפים אחד אחרי השני ויבחרו את הסעיפים לעבוד עליהם. להכנת הצעה מסודרת. זה יום עושים מטורפים. לא מחויב המציאות, אם יתגבש צוות מקצועי, נכון? עכשיו שצוותים מקצועיים, כאילו מי שרוצה להעלות את זה להצעה קונקרטית, אז הוא מעביר את זה לדיון פרקטי, ואז חברי המפלגה צריכים לדבר, כאילו אנחנו צריכים להעביר את ההמון, כאילו את החוכמה של ההמון, את האנשים לאט לאט למתפקדים במפלגה. השלב ראשון תן להם להציע, שיציעו. אנחנו רוצים לשמוע מה העם רוצה. בסדר, אז בואו נשאר. אתה אמרת את זה בסרטון. רגע, בואו. הבנו את הרעיון, וזה בעצם שינוי לשינויים די מהותיים בכל התפיסה של המערכת של המפלגים. זה מה שהמערכת מאפשרת היום. כמו שעד היום, בסדר, אבל זה, בוא נראה, דרור, מה אתה חושב על הרעיון? אני אומר שבוא נשאיר, לא כל חוכמת ההמונים פה ובכל מקרה, בוא נשאיר את חוכמת ההמונים בשלב זה, רק למפלגה שלנו, ונראה איך זה עובד. ומי שכאילו, ואנשים, הציבור יוכל לפנות, יש לו רעיונות למי שמהציבור, יכול לפנות... לחבר'ה שבתוך המפלגה, והם יעלו את זה כאילו בשמם. ממש. רגע, יואב, מה אתה חושב על הרעיון? אני חושב שלזרוק חוכמת ההמון סתם, זה לא באמת נימוק שמקדם אותנו. לא, יש, חוכמת ההמון יכולה לבוא לידי ביטוי בכל מיני מנגנונים, ובכל מיני דרכים. גם אנחנו בהצעות שלנו מביאים לידי ביטוי את חוכמת ההמון. זה הרי כללית ראשונה. אבל בתכלס, אני לא חושב שזה נכון לפתוח לכל אחד, למשל, להציע הצעות בדליב. כן? יכולים להיות כל מיני טרולים, ואנשים שלא אכפת להם, או אנשים שאולי יש להם אינטרס הפוך בכלל משלנו, להציף אותנו וכן הלאה. אני חושב שצריכה להיות איזושהי מחויבות מינימלית, שאני חושב לכן התחלנו בתהליך הזה של התפקדות בכלל, כן? מחויבות מינימלית של אנשים שיש להם באמת רצון לעשות משהו עכשיו. אני כן מסכים שאולי צריך איזה, במערכת איזשהו מקום שבו הציבור יכול לדבר ולהגיד זה מעניין אותי וזה מעניין אותי, ואם זה מישהו מתוך המפלגה, מתוך המתפקדים, ירצה לקחת את זה ולעלות את זה הלאה, זה מאוד קשובים לציבור, לתת לו אולי מקום להתבטא ולדבר, אבל לא להשתמש בדליב כדי להציף אותנו, כן? זה שני דברים שונים לגמרי. אוקיי. גיא, אני חושב שבגלל שהדליב היא מערכת די גמישה, צריך לחשוב על אפשרות לפתוח איזשהו ענף של הדליב לדיונים של הציבור הרחב. אבל זה לא צריך לבוא במסגרת הדיונים של המפלגה, ולא יחייב את המפלגה. זה דיונים כמו שמתקיימים בכל מיני פורומים באינטרנט.
ויכול להיות שבסוף המפלגה תחליט לאמץ איזה נושא ולנסות לקדם אותו. אבל כעיקרון, לא לערבב את שני הדברים האלה. לעשות, בהחלט, יכול להיות דבר מבורך, לפתוח את הדליב לדיונים בכל מיני נושאים, אבל כמערכת נפרדת לגמרי ממערכת המפלגה. לדעתי. זה מערכת נפרדת, וזה אני מתכוון. נפרדת, אז זאת אומרת, הסעיף הזה כרגע, הוא מדבר רק, סעיף 5.1, מדבר רק על המפלגה, רק על הדליב שעובד במפלגה. לא כתבנו שום דבר, לאיך הציבור הרחב נכנס לתוך הסיפור הזה. אני רוצה להוסיף משהו. כן. לפני שאני שוכח. מה רציתי להגיד? טוב, הדבר אחד מאוד יושב לי בראש, גיא, כאילו, בא, כאילו, תחשוב רגע, תזכר רגע, מה אמר לך פינקי זוארץ בשבוע שעבר? מבחינת גם חוכמת ההמונים. דבר שני, חוכמת ההמונים לא תמיד היא נכונה, תלוי איזה הכוונה עושים לה. ואנחנו רואים את זה בקומות. ובקשר כן לאפשר לציבור הרחב להביע את עצמו ולהציע הצעות, אני חושב שאפשר באתר עצמו לפתוח מדור כזה, באתר שלנו, אתר הצעות של הציבור הרחב, פתוח לכולם, לא צריך להיכנס לשם עם סיסמה, יאללה, תזרקו הצעות, משהו כזה, הצעות ודיונים, באתר של המפלגה. ומשם זה יתועל, אם מישהו יכול יתועל הלאה, כן או לא, אני כבר לא יודע. שאלה? לא כדאי למסגר גם על הדליב. שאלה שני? מין פורום. תוך מין פורום כזה לקהל הציבור. גיא, שאלה שאני מתלבט זה, הוא גם יואב דרור, אם במהלך הדיון כבר עלתה הצעה, והיא כבר נמצאת בשלב של דיון, והציבור מתבקש להעיר הערות, אם אז לא כדאי לפתוח את זה לציבור הרחב, שהם לא עוד חברי המפלגה, יכול להיות שיש באמת אנשים שיודעים הרבה יותר מאיתנו על הנושא הזה. יכולים לתרום להגיד. אני נזכרתי מה רציתי להגיד, עוד משהו, קפצתי. זה גם אמרו כבר חכמינו, כשהתחלנו בדיונים כבר לפני שנה או משהו כזה. אנחנו צריכים להישמר גם מפני הטרלות. כמו שאני מריח ומכיר ורואה כרגע, יש מצב מאוד מאוד ברור שהרבה מאוד אנשים בציבור, מכל מיני כיוונים, מאוד מאוד יפחדו מכל הדבר הזה שאנחנו מביאים. כזה פתאום כל הכוח שלהם ייעלם. אם זה אנשי הון שלטון, או אם זה כל מיני פוליטיקאים מכיוונים אחרים, ינסו כל הזמן להכשיל אותנו בכוונה. ואנחנו צריכים להישמר מזה. אז אם נתחיל לפתוח הכל לציבור בצורת חוכמת ההמונים, על האיסטו, מה שיכולים לעשות לנו שם. בעוד מאוד אנחנו צריכים להיזהר ולהישמר מזה. טוב, חבר'ה, אנחנו יכולים להגיד שסיכמנו את סעיף 5, מוכן להצבעה? רגע, שנייה, אני אסתכל עליו עד הסוף, אם יש עוד דעות, כל שם. כן, מבחינתי כן. טוב, סעיף 5. כן, כן. טוב. אני, יש משהו. כן. חמש, שתיים, רק חברי הצוות השונים יוכלו להעלות הצעות חלופיות? בחמש, שתיים, חברי הצוות השונים יוכלו להעלות הצעות חלופיות, או כל אחד מחברי המפלגה יוכל להעלות הצעות חלופיות? נתתי בו, זה חברי המפלגה. אחרי שזה פורסם. אפשר לענות לזה? חבר במפלגה שירצה לענות פשוט יגיד שהוא מצטרף לצוות, זה לא עולה כלום ואין שום סינון. משמעות של זה, ואיך שדיברנו על הצוותים בפעם הקודמת שדענו בזה. כן, זאת אומרת, אין כאן איזושהי מגבלה ממישהו להעלות הצעה. המגבלה היחידה היא מגבלה פרוצדורלית, הוא רוצה להעלות הצעה, הוא פשוט מכריז, אני מצטרף לצוות, זה הכל.
זה לא בדיוק ככה בנוי כרגע התקנון של הצוותים. הצוות צריך לקבל אותו כרגע. זאת ההגדרה. איפה זה כרגע? זה כך מוגדר בתקנון של הצוותים, וזה גם מחייב אותו להשתתפות רציפה בעבודה של הצוות. לא... כן, אנחנו מדברים על סעיף 7 שעוד לא דנו בו. כן, אני רואה את זה אחרת קצת. לפחות איך שאני רואה את זה, זה צריך להיות אחרת. זאת אומרת, הצוות פתוח לכל, כל חבר מפגש שרוצה. הוא ישתתף כמה שהוא רוצה, אם הוא רוצה להשתתף רק בדיון מסוים, הוא יצטרף לעניין ההצעה הזאת, וכשהיא תיגמר הוא יעזוב. זה בסדר גמור, אבל לפחות איך שאני רואה את זה, זה לא מטיל מגבלה על אף חבר מפלגה להעלות הצעה חליפית, רק הוא צריך פרוצדורלית להצטרף לצוות לצורך זה. כמו שהיום, אם מישהו רוצה להצטרף לשיח של צוות הקנון, הוא פשוט מתחבר להנגאוט. זה אחד, ואני בא, אל תשכחו ש... מישהו אחר ירצה להוסיף או להציע משהו אחר, הוא יוכל לעשות את זה אחרי פרסום ההצעה. שכחו שיש לנו את פרסום ההצעה, ולכן אני מציע להעביר את העסק הזה שיכול להציע הצעות נגדיות לסעיף 5-9, שיפור ההצעה. שם נראה לי המקום כן, כן, שיוכלו להיכנס, ולהוסיף או לדברים כאלה. רק אחרי פרסום ההצעה. אם אני זוכר נכון, זה היה שם, והעברנו את זה קדימה, כי אמרנו שמה יקרה להצעה המתחרה, צריכה לעבור גם כן את כל הדיון. זה שני שלבים שונים, זה שני שלבים שונים. ההצעה בסוף זה לכלל המתפקדים, רגע לפני שזה מגיע להצבעה, אם מישהו רוצה להכניס עוד תוספת של מילה, הוא אומר את זה, והצוות אפילו לא חייב לקבל את זה, וגם לצורך העניין לא חייב לדון על זה לעומק. כאן אנחנו מדברים על משהו מוקדם יותר, בשלב של שיפור הצעות, או גיבוש חלופות, בשלב של הדיון האמיתי, כן? זה שונה okay. מהערות בסוף. אוקיי, אז צריך להוסיף פה משהו, אם ככה, שצריך ההצעה הזאת גם צריכה להיות מפורסמת, שידעו בכלל שהיא קיימת. אחרי, תכלו ללות הצעה נגדית, אם לא ידעו שזה זה, קיים. זה קיים, בסעיף 5-4. זה הכוונה של סעיף 5-4. הצוות יעלה את ההצעה לכל מי שמנוי? הצעות, והצעות מתחרות. כלומר, אז הוא מנוסח לא נכון פה. אני אוסיף פה. לא, עוד אין הצעות מתחרות, עמוס. כן, יש. עוד אין הצעות מתחרות, עוד אין. עוד אין הצעות מתחרות. מדובר על ההצעה הראשונה. חלופיות. כתוב פה חברי הצוות שונים, יכולים לעלות הצעות חלופיות. אבל זה חברי הצוות, גם מדבר על כאלה שלא בצוות. על החברים אחרים של המפלגה שהם לא בצוות. איך ידעו שיש בכלל הצעה? שדנים על הצעה? אני מבין מה הבעיה. הבעיה היא כאן לוגית. צריך להעביר את המשפט השני בסעיף 5-2, מה שאני מסמן כרגע, באמת למשהו עכשיו, אחרי 5-4. למה? כי זה הולך ככה, קודם כל מישהו מגיע, מציע הצעה, צריך להשיג 3 חתימות, הציג יופי. אחרי זה הוא מעביר את זה לצוות המקצועי, ואז הצוות, בכלל אם יש צוות מקצועי זה סעיף 5-3, אחרי שזה הגיע לצוות המקצועי, דבר ראשון מפורסמת הודעה 5-4, ורק אחרי שמפורסמת הודעה בכלל אפשר להתחיל לדון. נכון. מסכים. זה עניין פשוט, מבחינת איך שדברים מתנהלים, הזרימה שלהם, זה לא... יואב, אולי כדאי שתערוך את זה, ועד כשזה מול העיניים... אני לא יכול לערוך, אני לא יכול לערוך. אני עורך את זה. למה אתה לא יכול לערוך, יואב? אין לי הרשאה לערוך, רק לעיר הערות. לא, לא, את 5-3 אל תמחק, גיא. לא, גיא, אתה עושה ברדק. גיא. תראו, אתם מעבירים... לא, אל תמחק את 5-3. לא מחקתי, אני מעביר אותו ל-5-1. אל תעביר אותו, הוא במקום שלו. תבטל את מה שעשית. אבל ב-5-2 הוא מצטיין להעביר את הדיון... שנייה. גיא, רגע. את מה שסימנתי כרגע, את המשפט השני ב-5-2, להעביר לאחרי 5-4, שיהיה 5-5 למעשה.
את זה צריך לעשות דבר ראשון. אני אחרי זה רואה את מה שאתה עושה, ואפשר לאחד אותו עם 5-2, אבל זה תכף אני אגיד לך משהו בעניין הזה. קודם כל תעביר את זה. אני אעביר את זה. אוקיי. אחרי 5-4? כן. מה עושה 5-5 החדש? אז יואב, אתה יכול לערוך עכשיו. תודה. אז שנייה אחת, ואני רואה מה שגיא רצה לעשות. הסעיף הזה לא ברור. אני חושב ש-5-2 ו-5-3 הם בעצם אותו סעיף. רק 5-2 אומר שהמציא יעביר, והוא לא צריך להעביר, צוות העצמאות יעביר. לאיזה צוות מקצועי מתאים ההצעה ויעביר אליה. מקצועי מתאים ההצעה ויעביר אותה אליה. ואז אפשר לבטל 5-2. ובמידה ולא קיים צוות מקצועי, צריך להיות קול קורא. זה הסעיף שהיה. לא, לא נמחק. איך הוא נמחק? למה הוא נמחק? לא הופיע פה. יותר למטה, לא? זה היה 5-3 באמת. כן, איך הוא נמחק, אני לא יודע. יגאי מחק אותו. אני לא מחקתי כלום. אז נסח אותו מחדש, אוקיי? ויעביר אותה אליה. במידה ואין צוות מקצועי, מה היה הניסוח? עמוס, אתה זוכר? בצע הכל קורה. במידה ולא קיים. כן. קיום, תקופת תפץ המערכת, לא קורה. שנייה, במידה. במידה ו... ולא קיים צוות מקצועי. תפיץ המערכת קול קורא להקמת הצוות המקצועי הרלוונטי. אוקיי? בסדר? ואת 5-2 אפשר למחוק. אני לא יודע אם זה צוות מקצועי. הקמת צוות, צוות אד-הוק. לא, הכוונה היא ש... לא, שלא יהיה עדות, למה? הכוונה היא שאם למשל חסר, זה תחום האנרגיה, וחסר צוות שהוא קם, זה יהיה צוות אנרגיה. צוות אנרגיה, יש לו מטלות ותחומות ארוכות טווח, לגבש מדיניות. אבל על זה אנחנו מדברים, על מצב שלא קיים כרגע צוות אנרגיה. אבל יכול להיות שמי שאלה כרגע הצעה, יכול להיות שמי שאלה כרגע הצעה ספציפית, הוא לא מתכוון להקים צוות שיבחן את בעיות היסוד של משק האנרגיה, אלא הוא מתכוון לנקודתית לטפל באיזה בעיה. גם אם זה נקודתית, זה עדיין נופל במנדט של צוות אנרגיה, אם זה שייך לאנרגיה. לא בוחן את כל ההיסטוריה של האנרגיה. רק, כמו שגם אם תהיה בעתיד הצעה לשנות מילה בתקנון, זה שייך לצוות תקנון. לא כל להגיד... אנחנו מדברים שלא כאלה. מדברים על המצב שלא קיים צוות מקצועי, אז אתה אומר הוא יקים אותו. נכון! אני לא יקים אותו, תפיץ המערכת, כל קורא להקמת הצוות המקצועי הרלוונטית, אבל מה שאני אומר, שברגע שהוא קם הוא כבר ישמש לעתיד. הוא לא צריך להיות אד-הוק. כן, מה שגיא אמר לך שזה לא ככה, זה שמפיצים הודעה במערכת לא קם איזה צוות. ואם הוא... יכול להיות שלא יקום, אנחנו דיברנו על זה. ואם הוא הציע איזושהי הצעה לאסור את השימוש באוקטן 95, ודנים על הנושא הזה, זה לא יהפוך אותו לצוות אנרגיה, הוא נושא אד-הוקי. עמוס, הצוות אנרגיה שקם בעקבות הנושא הזה יכול גם להתפרק אחר כך, כמו שהצוות הקנון שכרגע מתפקד יכול להתפרק, ובעתיד יכול להיות שהוא, כשיצטרכו לדון בשינויים בתקנון, לא יהיה אנשים. זה תמיד יכול להיות קיים, אבל... הקבוצה עצמה תוגדר כצוות הקדון, ואם האנשים יצאו ממנה, זה תמיד יכול לקרות, אם הם לא יצאו בעתיד להתעסק בזה, כן? אני לא, אני חושב שזה זילות של הנושא של הצוות המקצועי. הצוות המקצועי צריך להיות משהו הרבה יותר מהותי ורציני. ברור. לאט לאט, לאט לאט. טוב. רגע, רגע, רגע. תרשו גם לאחרים להביע דעה. כן, בבקשה. בואו, דבר. ככה, א' כל, יש לנו, אנחנו בוחנים פה, לפחות שני מצבים עיקריים. יש לנו מצב עיקרי אחד, שיש לנו צוותים מקצועיים. עיקרי שני, שאין צוותים מקצועיים. ויכול להיות גם מצב שלצורך עניינים מסוימים וממוקדים,
יהיה להקים צוות אד הוק, שיהיה רק לטובת הדבר הזה, ואחר כך הוא יהיה, או שהוא יתמזג בצוותים אחרים, או שהוא יתפרק. זו גם אפשרות, יש לנו שלוש אפשרויות שאפשר לעלות, ואפשר יהיה לשחק איתם. זה מה שאני מציע. השאלה אם הניסוח כרגע קיים לא מטפל בלדעתי, הוא כן. כי הצוות המקצועי הרלוונטי זה בהתאם להחלטת צוות הצבעות, אולי צריך להוסיף את הביטוי הזה, כן? טוב, יואב, בוא ניתן הזדמנות ל... פל, לעוד אנשים. פל הצטרפים. אהלן פל. תראה, זה לא... אני חושב שזה לא, לא קריטי, אפשר לחיות עם זה. אני לא, לא מוצחן בעיני הניסוח של 5-4, כי אנחנו... השנייה, אני אשנה משהו. אנחנו מדברים על מקרה שלא קיים צוות מקצועי. מבין? אז אתה עושה... עכשיו זה ניסוח יותר טוב? חבר'ה, אתם לא נותנים צ'אנס לאחרים, בחייכם. קצת חרץ. טל. טוב. לא לטל לפתוח את המיקרו. טוב, חבר'ה, אנחנו יכולים לגמור עם סעיף 5? אפשר להמשיך עד אחרת הימים עם הסעיף הזה. רגע, את סעיף 5-2 צריך למחוק פשוט. הוא מיותר. 5-3 ו-5-4. כן. דנים בזה. טוב, למחוק את סעיף 5-2, אני תמיד בעד למחוק סעיפים מיותרים. טוב, בסדר. מה אנחנו עושים עכשיו? הולכים לסעיף 7? או קודם צוות הצבעות? 10. רגע, כולם מסכימים סעיף 5? זאת היא השאלה, אני לא חושב שקיבלנו תשובה עדיין. גיא? אני אומר, זה סעיף שישתנה עוד בהמשך, אז אני כבר ממשחרר. אוקיי. בוא נלך רגע לצוות הצבעות, כי זה ממש קשור לזה, בסעיף 10. בחנות הצעות החקיקה, צוות יעלה את הצעה לכל מי שמנוי. מנוי למה? מנוי למפלגה? כל מי שחבר מפלגה? איפה אתה? עוד בנושא הצוות, אוקיי, בסדר. לא, אני מנסה להבין פשוט. ב-5-4. חבר'ה, אני עברתי לסעיף 10. פשוט מנסה להבין את זה. אני מוכרח להגיד לכם הערה ככה, off the record. הדיונים האלה, כשאנחנו לא מצליחים להתרכז ולגמור נושא, אז כל פעם לא זוכרים, מתחילים לחפור מחדש, חוזרים על הדברים, זה בזבוז אדיר של זמן, אנחנו מוכרחים למצוא דרך לאסוף את עצמנו לאיזה כמה שעות טובות ולגמור את הסיפור הזה. זה פשוט אנחנו מבזבזים פי 10 אנרגיות על הצירת דיון הזאת. כל פעם חופרים את זה מחדש. ויהיו שינויים, כמו שגיא אומר, זה הרי לא תורה מסיני, זה טיוטה של טיוטה. צריך לעלות להצבעות. צוות הצבעות, סעיף 10, אתם יכולים רגע לפתוח את זה? רגע, שנייה. זו טיוטה שעולה להצבעה, אני חושב שבעצם סגרנו שזאת הטיוטה שעולה להצבעה. זה, אפשר כן. לסגור את זה? כן. אוקיי, אז צריך להתחיל בתהליך שדיברנו עליו. שבוע על שעבר, פרסום והערות וכן הלאה. בדיוק. וכשמפרסמים... חסר לי הנושא שאחרים יוכלו להביע הצעות מתחרות. זה קיים. חברי הצעות הצוות השונים, זה צריך להשתנות ב-5-5. חברי המפלגה יוכלו להוסיף הצעות ולהתייעץ, כאילו להוסיף הצעות. חברי המפלגה זה לא חברי הצוות, אי אפשר להשאיר את כל הכוח לצוות. כאילו אתה צריך לבזר את זה, אתה חייב לאפשר לחברי המפלגה להוסיף הערות. כן. טוב, ההחלטה היא בסוף בצוות, אז אפשר לתת להם להציע. אם אורי פופקו רוצה להוציא הצעה, להוסיף הצעה בלי הצוות, אז הוא יוכל. אורי פופקו חבר הצוות, זה מה שאני מסביר לך, גיא, זה מה שהסברתי לך. אורי פופקו זה בדיוק התהליך שיש כרגע. לא, אתה טועה. יובל פה, אתה טועה. פה הכוונה היא לצוות מקצועי. אורי פופקו לא חבר לצוותים מקצועיים. הוא משתתף בדיונים. הוא חבר הצוות. לא, הוא הצטרף בגלל שהוא הרגיש שהוא לא יכול, כאילו שהוא פתאום, הוא לא יכול...
הוא לא שייך לצוות, הוא בא מצוות מתודולוגיות בכלל. יואב, יואב, מדברים, פה מדברים על הצוות המקצועי, חברי הצוות המקצועי, זה יכול להיות צוות של תחבורה, זה יכול להיות צוות של, של סביבה, זה יכול להיות צוות של חינוך וצוות של כספים. אני אתן לך דוגמה. רגע, גיא, לכן חשוב מה שגיא אמר פה, שזה יהיה חברי המפלגה יוכלו להעלות הצעות חלופיות. אני מקבל את התיקון של גיא. השנייה, אני אסביר איך אני רואה את זה. גיא, אני יודע מה אתה... מה אתה כבר... זה בסדר, הבנתי את זה. שוב, כל חבר מפלגה, א' כל יכול להיות חבר בכמה צוותים, אני לא מקבל את זה שהוא הוא חבר צוות מתודולוגיות. הוא היה איתנו בדיונים על ההצעה הזאת, הוא דה פקטו חבר צוות תקנון, כן? השתתף בדיונים האלה של צוות תקנון, העלה הצעה חליפית, ולמה? כי הוא אמר, אני רוצה להיות חלק מזה. וזה בעצם המודל שאני חושב דיברנו עליו בזמנו עם טל, וגם המודל שאני חוזר אליו, שכל מי שרוצה להציע הצעה, פשוט יצטרף טכנית, פרוצדורלית לצוות, ואז הוא יהיה חלק מהאנשים שדנים על זה. זה הכל. זה, ההבדל הוא כאן הוא לא מהותי. כן? זה שינוי נוסח. מהותי, זה לא מחייב בעיניי. אני אתן לך דוגמה, יואב. יבוא לך עכשיו סטיבן הוקינג, לא רוצה לשבת עם שום צוות של פיזיקה ואנרגיה וכלום, אבל יש לו עכשיו מצע. והוא רוצה להעלות אותו, והוא לא רוצה לדבר לא איתך ולא עם עמוס ולא עם דרור, הוא יודע יותר טוב מכולם. לא רוצה לשבת איתכם בצוות. מה, אתה תגיד לו לא? יש לו הצעה מדהימה. אז אני אענה לך, הוא מצטרף במערכת לצוות, מעלה את ההצעה שלו, והצוות בכל מקרה דן על זה, ואני אסביר לך, וזה גם דיון ש... היה שבוע שעבר, ואני אחזור אליו שנייה לעמדה שלי, וגם אגיד לך את מה שאמרתי בפרטי איתך, כן? להחליט סטיבן הוקינג, שאני לא דן עם אף אחד, ולא מעניין אותי אף אחד, ואני רוצה שהמפלגה תצביע להצעה שלי בלי שמישהו יכל לשפר אותה גם אם לא סטיבן הוקינג, זה לבוא ממקום ענקי של אגו, ואנחנו רוצים בכל זאת איזשהו דיון שגם מלמד אנשים לדון על דברים ביחד, כי אתה אומר חוכמת ההמון, זאת חוכמת ההמון, שלא יהיה בן אדם שיגיד אני לא רוצה לשמוע אף אחד, אלא הוא כן, הצעה תעבור בצוות שכן, אנשים יתנו הערות, וכן אנשים ידונו על זה, ולא שבן אדם, אם הוא לא רוצה לשמוע, הוא לא ישמע. זה חוכמת ההמון בעיניי. אני לא מסכים בזה שצוות יכול לעצור הצעה של מישהו אחר מתחרה. אני לא אמרתי לעצור, איפה שמעת? אתה חוזר אותנו אותו דבר. אמרנו לך שלא עוצרים. אני לא אמרתי את המילה לעצור, אני לא יודע למה אתה חוזר על זה של לעצור. תכף אני רוצה גם להעיר, אני תכף אהיה איתכם עוד שנייה. כרגע זה לא כתוב פה, כרגע אומר, הצוות, כאילו שזה הצוות, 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 חברי הצוות השונים יכולים להעלות הצעות חלופיות. זה לא מוסבר פה, ואתה תתקל בבעיות האלה הרבה יותר גרוע ממני. אז נסביר את זה בהמשך לגבי מה זה חברי הצוות, יש לזה פרק שלם בתקנון. אבל אני אומר שהגישה שדיברנו עליה בזמנו, גם עם טל, ואני לא יודע מה הוא רוצה להגיד בעניין, זה שכל אחד יוכל לבוא ולהיות חלק, להכריז על עצמו חלק מהצוות, חלק הזה ולהעלות הצעות חלופיות. אבל כשהוא מעלה הצעה חלופית, וזה כן עניין מהותי, אחרים בתוך הצוות יוכלו להעיר לו עליה. להעיר לו עליה, זה לא חוכמת ההמון. ואם אתה רוצה חוכמת ההמון, אז שאחרים יוכלו להעיר לו עליה לפני שזה עולה לשלב הבא. יואב. ושהוא לא אגיד על הפי והחמתי. יואב. יואב, זה... אני נוטה להסכים עם גיא שצריכים לפתוח את זה לכולם. ואני לא, עוד לא דיברנו על מה זה בדיוק הצוותים. נכון. דיברנו על זה בעבר, אבל עכשיו חוזרים לזה כמובן עוד פעם. הצוותים, אני אמרתי קודם, לתת לכל מי שרוצה להיכנס ולצאת, זה לא ככה, ככה זה לא בנוי. זה בנוי בצורה הרבה יותר מסודרת, זה מחייב מי שמצטרף לצוות. זה לא, עכשיו אני רוצה, אז אני מצטרף ומחר אני עוזב. ככה זה לא יעבוד. לצוותים האלה יש גם, אידיאל זה גם... אינטרס בצוותים האלה, כי זה גם המפתח להתקדם לפוליטיקה דרכה. אז זה לא יכול להיות ככה. אני מציע באמת לקבל את ההערה ולפתוח את זה לא רק חברי הצוות, אלא כל חברי המפלגה, אפילו יותר מזה, יכולים להעלות הצעות חלופיות. אפשר להעיר רגע? כן, טל. קודם כל, לגבי הדיון ממקודם, לגבי סטיבן הוקינג, אני רואה את זה ככה שבעצם כל מישהו שרוצה, נעזוב רגע מי הוא חבר צוות, אבל
כל חבר צוות שרוצה יכול לעשות, לעלות הצעה חליפית, וכולם יכולים לדון, ולא משנה אם הוא סטיבן הוקינג או כל דבר אחר. המטרה היא רק לנסות לנפות החוצה את ההצעות המקובלות ביותר, הטובות ביותר. אז אני לא רואה בעיה עם סטיבן הוקינג, בהנחה שהוא כזה תותח וגאון, ואנשים יגידו, וואלה, אחלה מצוין, אז יקדמו את זה. אם הוא לא ידבר עם אף אחד ולא יחשבו שהוא גאון, אז זה לא יקודם. לגבי ההצטרפות, מה שאפשר לעשות זה מה שנקרא איזשהו רזומה, כלומר, אתה צריך לצבור נקודות כדי שההצבעות שלך יתחילו להיחשב יותר ויותר. אפשר לעשות משהו כזה ביניים. זה לא ברור מה זה רזומה ומה זה התחשבו, מה הכל הזה, יהיו כאלה שקולות ששווים יותר וקולות ששווים פחות? לא, אתה יכול לבוא ולהגיד, תראה, כדי שתוכל להתחיל להצביע בצוות מסוים, אתה צריך לצבור קילומטראז' מסוים של ישיבות. אחרי, נניח, השתתפת ב-4-5 ישיבות, ההצבעה שלך שווה 100%. בפעם הראשונה היא שווה 10%, אני יודע, ולאט לאט זה הולך ומשתפר. בוא נפריד את זה, זה דיון על הצוותים, זה נושך. זה כמו המערכת של ויקיפדיה בעצם. העיקרון הזה. אל תגררו לדברים אחרים כרגע. בוא נסכם את 5-5. דרור, אתה מקובל עליך גם כן שבמקום חברי הצוות נפתח את זה לחברי המפלגה או לכל אחד? כן. וואי, אתה אומר, כולם, כל הציבור, או רק חברי המפלגה? חברי המפלגה. מה? חברי המפלגה, הציבור זה ההצעות הפשוטות בהתחלה, לפני השלב הזה. טוב, אז אני מסכם, חברי המפלגה, השונים, יוכלו להעלות הצעות חלופיות. חבר'ה, גמרנו את סעיף 5. רגע, יש לי שאלה שאני עדיין לא מבין באמת, ואני אשמח אם תסבירו לי. לפי המתווה הזה, כל חבר מפלגה יכול להיות הצעה, ומכיוון שהצוות, התפקיד שלו, גיא כל הזמן מזכיר לנו, זה לא לפסול שום דבר, הוא לא יכול לפסול. אז מה בעצם תפקיד הצוות? אני אגיד לך מה... איפה המומחיות שלו? בוא נדבר על הצוותים אחרי זה, לא כאן. לא, אני מנסה להבין את ההיגיון של התהליך הזה. אני אגיד לך מה ההיגיון, יואב. ההיגיון הוא כזה. הצוות ישפר הצעות, הצוותים האלה יעברו על רוב ההצעות והם ישפרו את ההצעות ויתקנו אותן. אז רגע, אתה מתפרץ כל הזמן! יואב, לא, כי אתה לפני כן אמרת משהו הפוך! יואב, תן לו לדבר, יואב, תן לו לדבר, אחר כך תגיד מה שאתה רוצה. יואב, 90% מהזמן אתה מדבר פה ואתה לא שם לב, רגע, אוויר, נשימה. אני, אם נצליח להיכנס צוותים מקצועיים כאלה שבאמת ידונו בנושאים, אז הציבור ירצה לעזר בצוותים האלה. אנחנו נותנים את הצוותים האלה בתור תוספת, בתור בונוס. מי שרוצה להיות בצוות, משם עולים אנשים גם לבחירה העצמית, אבל אנחנו עדיין צריכים לפתוח לציבור פתח שהוא יודע שהוא יכול להשפיע ולהוסיף. אתה לא יכול לנעול את זה כמו שהיום הכנסת נעולה, ואתה לא יכול להשפיע ולהוסיף שם. אתה בונה אותו דבר כמו הכנסת, מה שאתה עושה, אם אתה סוגר הכל. ואני לא סומך על, כאילו אני מעדיף לאפשר לכולם להוסיף דברים, ולא רק שצוות מצומצם יהיה זה שאחראי. אז הצוות המקצועי זה בונוס שאנחנו מאפשרים לציבור להתייעץ עם צוות, ולהוסיף הצעות, והצוות יבוא וישפר את ההצעות. זה לא מגבלה, אלא זה בונוס. ומי שרוצה שיצטרף לצוות, מי שרוצה לרוץ מהצוות לבחירות, מוזמן. אבל זה לא מחויב המציאות. ואני חושב שיש אנשים שיהיה להם הרבה דברים להוסיף ולהציע הצעות מתחרות, ואני חושב שההצעה של אורי פופקו למשל, בדיוק כמו שיש בדבר הזה, אני כאילו הקשבתי את אורי מול צוות הקנון. לא יודע אם ההצעה של אורי טובה. אני יודע שברמה המנטלית, אתה לא יכול לעצור חבר מפלגה בגלל שיש צוות. זה מה שאני מבין. כאילו ברמה המנטלית, הרגשית, הראשונית, אתה יודע, ההומנית של האנשים, איך האנשים רואים את ההתנהלות. צוות זה רק בונוס, הצוות נותן בונוס למפלגה, הוא לא עוצר אנשים. זה מה שאני חושב, יואב. אוקיי, אז אני רק, שנייה, אני רק אגיד לזה. שוב פעם, אני לא ביקשתי לעצור, ואתה כל פעם חוזר על זה, ולהפך. אני אומר שכל אחד יכול להצטרף לצוות, חבר מפלגה יכול להעלות הצעה חלופית
כן, שכל חבר מפלגה יוכל לעלות הצעה חלופית, בדיוק. טוב, חבר'ה, גמרנו. סעיף 5, סיימנו לדון על... שאני מסתכל על הדברים, כן? ואני, אם לאבא... רגע, בוא נעשה את זה, בוא נחזור למעגל. עמוס, בוא תלכת את הפגישה. חבר'ה, אני לא... אתה נקטע כל הזמן. זאת הזמן, נכון. יואב, יואב. כן. תפסת הרגע, אתה בן כה נקטע, לא שומעים אותך כבר. אני מבחינתי גמרתי סעיף 5, נעלה אותו עכשיו להצבעה, להערות עוד לפני ההצבעה, ויהיה לנו עוד סבב אחד של דיונים. בוא נלך רגע אחד לסעיף 10. איך רגע, דיברנו על סעיף 7 שהוא הסעיף הבא, שזה מי זה חבר בצוותים, זה אבא אטליה. נכון, אבל גם 10 הוא שייך לזה כי זה צוות הצבעות. שהוא מעורב מאוד בתהליך ההצבעה, זה שני דברים. אבל עמוס, אתה רצית במקור לדבר על סעיף 7. כן, אתם רוצים על שבע? בסדר, נדבר על שבע. כן, כן, בוא נדבר על שבע. אני הבנתי אחת מהסעיף שבע. בסדר, שבע, בוא נעבור על שבע. כבר דיברנו עליו כמה פעמים, נדבר עליו עוד פעם. נעבור על ההערות שיש פה. או, שבע, ליפשיץ התחיל עם סיפור ארוך בהתחלה. אתה רוצה להסביר מה כתבת כאן בהתחלה, יואב? מה זה שונה ממה שאנחנו... כן, זה, זה, זה עניין, זה, זה עניין טרמינולוגי אולי, כן? אני לא יודע אם הוא כזה חשוב לכרגע, אבל אני אגיד בכל זאת אולי... אנחנו קוראים לכל דבר צוות, ואולי צריך להפריד בין דברים, כי אני חושב שיש הבדל בין צוות תקנון לצוות כספים, למשל. כי צוות כספים זה צוות, נקרא לזה אדמיניסטרטיבי, וצוות תקנון זה צוות חשיבה. צוות אנרגיה זה צוות חשיבה, צוות חזון זה צוות חשיבה, צוות חינוך זה צוות חשיבה, אבל לעומת זאת צוות שטח זה צוות אדמיניסטרטיבי. אז אנחנו צריכים איזשהי הבדל טרמינולוגי בין הדברים האלה. גיא, אתה יכול להסביר את ההיגיון של המבנה במקרה הזה? זה לא עניין של מבנה, זה עניין טרמינולוגי. זה עניין טרמינולוגי, זה לא קשור למבנה. לא, אני לא אותו דבר. התייחסו להבדל הזה במקום אחר, תכף תראה. גיא, תסביר. בהגדרת הטרמינולוגית יואב צודק פה במה שהוא אומר. איך אתה מציע לקרוא למי שהוא לא צוות מקצועי? כי אנחנו יחסנו כאן לצוותי המקצועיים. אני חושב שאולי הצוות באמת אדמיניסטרטיבי זה יותר צוות, ואם אנחנו מקבינים את הצוותים המקצועיים לבאמת המשרדים שיש, כמו שגיא קרא, משרד האנרגיה של העם וכן הלאה, אז אולי ועדת האנרגיה של העם וכן הלאה. זה הגדרה טרמינולוגית, אבל היא חשובה בייחוד בגלל שאנחנו מייצרים מסמך, והמילה צוות הופיע בו בווריאציות שונות, וצריך להיות בטוח מתי אנחנו מתכוונים לצוות חשיבה ומתי לצוות אדמיניסטרטיבי. טוב, אוקיי. מה הבא? מה הסעיף הבא? זה... רגע, בוא נתחיל עם סעיף 7 בצוותים המקצועיים. קודם כל יש לנו בעיה של הגדרת שמות. הגדרת שמות לגופים האלה. הצוותים המקצועיים יש להם שם, אנחנו צריכים להגדיר להם שם של איך אנחנו קוראים לזה. קראתי לזה מועצת העם, כל מיני שמות כבר נתנו לזה, אבל זה צריך להיות כאילו איזה שם של קודם כל איך אנחנו קוראים לתפוז הזה. מה זה הצוותים המקצועיים, מה השם הטרמינולוגיה שאנחנו רוצים להשתמש בה? יש הצעה? אני... לא, אין לי הצעה. אני... גיא, אתה מתכוון לגוף ש... שמכיל את הצוותים, או... כן, לצוות... שמכיל את הצוותים, איך קוראים לו קודם כל. אני צריך, כאילו, הגדרתי עכשיו קבוצה של הצוותים האלה. איך נקרא את הקבוצה הזאת? רגע, סליחה. אני אין מעגלים ארציים כרגע. אבל זה שם לא... גיא, אנחנו... זה משהו אחר, זה לא שייך כרגע לדיון. יש לנו, כרגע לצורך העניין, יש לנו מועצת העם, זה ככה כרגע מופיע במסמך הזה של התקנון, ויש לו סעיף אחר, אני לא זוכר כרגע איפה. ואנחנו לא מדברים על זה כרגע, זה משהו אחר. מדברים על הצוותים עצמם. עמוס, מחקנו את המילה, מחקנו את המועצת העם, כי בתוך כדי הדיונים, אבל זה בעצם הצוותים מקצועיים של מועצת העם. זה מה שזה. לא מחקנו. להבדיל מהצוותים של המטה. נכון. לא מחקנו, מועצת העם הופיע פה. בסעיף 9, פעם השנייה שמופיע 9 שנה. טוב, פה הסתבכנו. כן, לא מחקנו עם זה. אולי נוסיף לזה, נקרא לזה מועצת העם. אבל זה לא קשור, תראה, איך מחברים את כל הצוותים האלה, ואיך הם מתפקדים כקודם כל הגופים ביחד, זה שאלה אחרת. קודם כל, איך הם כל אחד לעצמו מתפקד, איך האנשים מצטרפים אליהם,
איך הם מתנהלים, זה אנחנו צריכים לדבר בשבע, בסעיף שבע. אבל שנייה, עמוס, יש את הבעיה הטרמינולוגית שהיא תלווה אותנו גם בהמשך. אנחנו צריכים להקדיש לזה דקה אחת מחשבה ולפתור את זה. אפשרות אחת לקרוא לזה ועדות מקצועיות, או ועדות חקיקה או משהו כזה. מעגלים ארציים. מה קשור מעגל? אתה צריך... דיברנו על מקצועי, המהות שלו זה צוות מקצועי, זה צוות... אז... צריך להיות או ועדה, או... ככה קוראים לדברים האלה, ועדה, רק יש לזה קונוטציה שלילית. אני הייתי משאיר דווקא את הצוותים מקצועיים, ומחפש שם אחר לגופים שהם לא בדיוק צוותים מקצועיים בהגדרה, אלא הם עושים עבודה יותר אדמיניסטרטיבית, ועליהם קורה אולי ועדות או משהו כזה. עמוס, אתה פשוט פה קצת התבלבלת, ואמרתי לך כמה פעמים, מה שפה מועצת העם ב-9 זה לא מועצת העם, זה המטה. והכוונה היא פה לצוותים של המטה. זה הזאת, איך זה נקרא, הטרמינולוגיה, או איך זה, לא יודע איך המילה הזאת. חבר'ה, תשארו רגע בשבע. לכן שבע זה מועצת העם, זה הצוותים המקצועיים של מועצת העם. אז יש לי הצעה. לצורך העניין, אם זה הצוותים של מועצת העם, אז אם הצוותים יהיו מועצת האנרגיה של העם, מועצת החקלאות של העם, או לצורך העניין, אם זה המפלגה, מועצת התקנון של המפלגה. כן? מועצת? מועצת הכלכלה, מועצת הביטחון, מועצת החינוך? אפשרי, האמת היא זה הכי מתאים. יש איזה קונוטציות קומוניסטיות לעילה ולעילה, אבל מבחינה טרמינולוגית זה בסדר. אנחנו יכולה להשתנות בהמשך, פשוט צריך לבחור משהו שיבדיל את זה ונזרום עם זה כרגע. כל הטרמינולוגיות, אבל צריך הבחנה בין הדברים. מועצה נשמע לי סביר. מועצת העם ואז ועדת האנרגיה, ועדת ה... טוב. גיא, מאותה מילה, מועצת העם, ואז מועצת האנרגיה, מועצת החקלאות. כן, בדיוק, אתה לא יכול לשנות. ומועצת החלב, כן? בתוך הנושא עצמו. אוקיי. יאללה, מועצת. מישהו יש לו הצעה אחרת, או שאפשר לקבוע את זה כמועצת? אני הייתי מחפש, אני הייתי משאיר את זה בצוותים, ומחפש שם אחר למשהו לא מוגדר כצוות מקצועי. למה? בגופים שהם יותר בירוקרטיים. אלה גופים מחוקקים בעצם, זה הגופים האלה, הם גופים מחוקקים. לא מחוקקים, הם גם ביצועיים, גם... לא, לא, זה לא ביצועי. זה לא ביצועי. יש לך את הצוותים האדמיניסטרטיביים שהם הביצועיים. לא, לא ביצועיים ברמת המפלגה, ביצועיים מבחינה זאת, שלמשל הם מכינים את היחסות שלנו למפלגה, לנושא ספציפי שעולה עכשיו. לחקיקה. למה? ואז הם מוצאים את ההתייחסות שלנו לנושא הזה, זה אופרטיבי. לא, זה חקיקה. חקיקה זה אופרטיבי. זה יודע, אני מסכים. אבל זה חקיקה. זה חקיקה, זה חקיקה, עמוס. אז מה רע בזה שזה יהיה צוותים מקצועיים? אין שום בעיה, רק שהצוותים האחרים צריך למצוא להם שם אחר, אז... אז נמצא לאחרים, שם אחר. תציע שם... המטה, הצוותים האחרים הם מרכיבים את המטה. תלכו חזרה למצגת... אני מבין שבגדול זה המטה, אבל בקטן, מישהו מתעסק בשטח, מה זה, מטה השטח? מטה כל ה... לא, צוות שטח. אז הנה, זאת היא הבעיה. כן, בדיוק, הצוותים, תראה, האופרטיבים העדיפים שיקראו להם הצוותים, כי הם גם ככה הם מתנהגים, אתה יודע, יש איזו קונוטציה של יחידת עילית, צוות טכנולוגיות הוא צוות טכנולוגיות, צוות שטח הוא צוות שטח, והמועצות, אני בעד מהחלט בעד מועצות, לצוותים המחוקקים. טוב, זה נשמע לי, מועצה זה נשמע על פירוב, זה גוף של... זה שם זמני, תרשום מועצה שם זמני, שנדע שעוד אפשר לחשוב על שמות. זה נראה לי איזה... מועצה זה... מועצה שם זמני. יואב, רגע, בחיית, יואב, אני לא... אני בבקשה, כאילו, בואו נעשה, אני לא יכול להשתדל בשיחה כזאת, כאילו, זו שיחה שמעצבנת אותי, כאילו, כבר. אנחנו, זה הופכת להיות שיחה מה... כאילו... לא יודע, בואו נתחיל לדבר כמו בני אדם. חבר'ה, אני מציע שנעזוב רגע אחד את הנושא הזה, נחשוב עליו, על השמות, לא כדאי בלחץ עכשיו, ולא כדאי להתקע על זה עכשיו. בואו נראה אם אנחנו מסכימים למהות של סעיף 7.
בואו נעבור רגע לסעיפים. רק איך נדבר על זה, על הסמנטיקה, לא כדאי לנסבס את כל הזמן. בלילה, תחשוב על זה, נבוא עם רעיונות לפעם הבאה. בסדר. שבע אחד, מקובל עליכם? אני חושב שאנחנו סגרנו את זה, ואתה סתם דוחד על השם. אנחנו סגרנו את זה. יואב, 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 אף פעם צריך לקרוא אותך לסדר. לא, הוא שאל אם מקובל עליכם. אתה כל הזמן מתפרץ, יואב, בחייך. הוא שאל אם מקובל. עמוס, אני מציע שתתחיל לעשות סדר בעסק הזה, ושפשוט תתחיל לתת רשות דיבור אחד אחד שמית, ואז לא תהיינה התפרצויות. תודה על ההצעה. בואו נתחיל להתקדם לסעיפים 7-1, 7-2, 7-3 ואילך. במעגל, בבקשה. כן, במעגל, לפי הסדר. טל, אתה רוצה להגיד משהו? על 7-1 אתה מדבר? 7-1, 7-2, 7-3. 7-2 אני לא יודע, אני לא חושב שזה אנשי מקצוע. כי אתה צריך גם, למשל, אנשים שנמצאים בשטח, ואתה צריך אנשים שמושפעים מהדברים האלה. אתה לא יכול... יש בעיה עם אנשי מקצוע, לפי דעתי. אבל זה גם אנשי מקצוע. גם. אתה אומר, יורכבו מאנשי מקצוע. אז אם אתה שונה... לא, גם מאנשי... לא, כתוב... אם... תקרא את זה בסוף. אוקיי. בסדר, אוקיי. עד 7-3, אין לך הערות? עד 7-3, אין לי הערות. אוקיי, גיא, 7-1 עד 7-3? אין לי הערות. יואב? לא, אין הערות. דרור? אין לי הערות, אני כתבתי את זה. 7-4, 7-5, 7-3, לך 3-3. טוב, אז תן לי רגע, תן רגע לקרוא, ואז אני יכול להתפתח. עד איזה? 7-6 אמרת? עד 7-6, כן. אוקיי, אין הערות. טוב, גיא? אין לי. טוב? אין. בוא, אין לך? אין לי, אני כתבתי. אני כתבתי. טוב, 7-7-7-8-7-9. כן. כאן מתחילות המוקשים, כאן מתחילים המוקשים. נכון. הייתי רוצה לחדד את 7-7 ולהגיד, להגדיר מה זה התייחסות רצינית, כלומר, הוא צריך להיות נוכח ב, נניח, משהו כמו 3 מפגשים לפני שתיתן לו, תינתן זכות הצבעה, לפני זה הוא רק זכות הערה, למשל. והוא צריך להשתתף ב-50%, נניח, 60% מחמשת המפגשים האחרונים כדי להמשיך לקבל זכות הצבעה. משהו כזה, כאלה איזה שהם תנאים שיהיה ברור שהוא נמצא קבוע ורציני. גיא, מה אתה אומר? אני הייתי אומר שצריך לשים סעיף תנאי השתתפות בצוות ולחשום סעיפים 1, 2, 3, 4, כמו שטל אמר. אוקיי. אתם לא סומכים על השיקול דעת של חברי הצוות? לא, לא. אסור לשמור. זה בסוף יכול להיות קליקה, אתה יודע, הנה. יואב עכשיו מעצבן את גיא, אז, או סליחה אותנו, אנחנו יכולים להוציא אותו ולא לקבל דעות חשובות. טוב, יואב. סליחה, יואב. כן, סעיף 7-8 כמובן מאוד בעייתי, ולפני כן השאלה, אם ככה... אז מישהו צריך לבחור את חברי הצוות הראשונים, הם נבחרים איכשהו, הם לא נבחרים. אז זה, סעיף 7-8 הוא סעיף בעייתי, אף אחד לא חושב שיכול להוציא מישהו, וכן הלאה, אלא אם כן זה ענייני משמעת מפלגתיים, שזה שאלות אולי לבית הדין וכדומה, לא קשורים בכלל לתפקוד הצוות.
סעיף 7-7, כן, אני נוטה ללכת עם טל ולמצוא איזה, זאת אומרת, השתתפות פתוחה לכולם, אבל אז השאלה באמת מי מצביע וכן הלאה, שהיא תלויה באיזה הרעה, בהוכחת רצינות כלשהי, כן, שהיא אמפירית בצורה מסוימת. עכשיו, רק שאלה, אם הוא לא עומד, נגיד שאנחנו קובעים רשימה של קריטריונים, מה שהוא חייב לעמוד בהם בשביל להיות בצוות, מי יפקח על זה ויחליט שאולי... לא, לא, הקריטריונים בעיניי הם לא אם הוא יכול להיות בצוות, או לא, אלא אם הוא זכאי לפריבילוגיות מסוימות בתוך הצוות, כמו למשל להצביע וכדומה. להיות בתוך הצוות, להעיר הערות, לצורך העניין אפילו להציע הצעה חלופית, לא צריך לעמוד בשום קריטריון. כן. טוב. ההצטרפות היא פתוחה לכל מי שרוצה. כן. להצביע. ולהצביע, זאת אומרת, אתה מראה כבר רצינות בתוך הצוות, כמו ויקיפדיה. כל אחד יכול לערוך, מי שמצביע זה רק מי שצבר מעריכות ב-90 הימים האחרונים, כן? משהו כזה. אוקיי. אז בעצם אנחנו נקבע קריטריונים שהם רלוונטיים רק לנושא ההצבעה בצוות. בדרור, אתה רוצה להעיר לזה משהו? תודה רבה. כמעט הפכתם את זה עוד פעם לדיון בין שניים. לא, אנחנו מחדדים דברים, זה... טוב. א' כל, אני מציע לכולם שתראו את ההערות בצד, אתם לא מסתכלים על ההערות בצד. אז אני כתבתי, מציע לקבוע, כמו שטל אמר, כמו זה, מציע לקבוע סף השתתפויות בשיחות ודיונים, וזה בעצם כוונת הסעיף, אני כתבתי אותו. תרומה נמדדת בעיקר בהשתתפות, כך נהוג בעוד מקומות. אז אין פה קטע של בחירה עדיין, לא נכנס לקטע של הבחירה. אנחנו אומרים בינתיים על המדברים, בינתיים על הנוכחות. השתתפות בצוותים פתוחה לכל חבר מפלגה שימצא עניין בנושא. זה המשפט הראשון. איזה זה כבר פתוח לכולם. אבל השתתפות תהיה מותנית בהתייחסות רצינית, והשתתפו בפעילות הצוות. למה הכוונה? שאנחנו נקבע סף השתתפויות בשיחות ודיונים. נקודה. אז את זה אנחנו עוד לא קבענו, את זה אנחנו נעלה הצעות ונקבע מה היה הסף. אבל שים לב, יש פה נקודה עקרונית. חלק אומרים, ההשתתפות פתוחה תמיד בלי שום מגבלות. גם אם הוא בא פעם בשנה, הוא יכול להשתתף. ההצבעה היא רק למי שעומד בקריטריונים מסוימים. זה מקובל עליך? כן, אפשר ככה, אבל צריך להוסיף את זה פה. כן, ברור. עוד מישהו רוצה להתייחס לנקודה הזאת של השתתפות פתוחה לכולם, זו הצעה שכאן אני מבין שהיא מקובלת, והצבעה רק למי שעומד בקריטריונים שאנחנו צריכים להגדיר אותם. לא, יש עם זה בעיה. מה? הנושא של הקליקה או לא קליקה, כלומר, יש פה בעיה שלפעמים מגיע בן אדם והורס צוות, וזה קורה בכל הצוותים, כאילו מגיע בן אדם ועושה בא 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 רעש. איך מתמודדים בן אדם כזה? התשובה היא, אני אגיד לך, אתה שמע אותי? כן, כן. תראה, אם זה מערך, אם אנחנו עושים את זה דרך דליב, במילא מה שעולה למעלה זה הצעות שמקבלות הכי הרבה תמיכה, אז מי שעושה רעש נדחק למטה, כלומר מי שעושה רעש ולא לא זוכה לתמיכה, לאט לאט נדחק למטה. אז המערכת עצמה מסננת את זה. כשאתה בפנים אל פנים זה יותר קשה לסנן. טוב, אפשר להעיף מישהו. היה לי אחד כזה פעם. קראו להו, אבל זה כזה. לא חשוב, לא. יש מקרה, יש סוגיה שאני קורא לה סוגיה X, בן אדם X. מגיע בן אדם X שפשוט מפרק את הצוות. כאילו, מכניס שם בלגן, רעש, רעל, וכולם בורחים לאט לאט. וזה קורה בהרבה צוותים שאני מודע להם, שבא בן אדם ופירק. השאלה איך מתמודדים לבן אדם הזה. ואני מדבר על צוות שדן באנגאוט, למשל, כמו עכשיו צוות הקנון. דן באנגאוט או בפגישה פרונטלית? איך אתם מתמודדים הבן אדם הזה שבאמת הורס את הצוות שאחרים שהם חשובים לא מגיעים לגלו? לפי דעתי, אם עושים שיחה מעגלית ולכל אחד מוקצה זמן זהה, אז בסוף הוא פחות משפיע. זה מתחיל להיווצר כשאנחנו לא שומרים על שיטת המעגל. שפתאום מתווכח ויכוח בין שני אנשים, כמו שהתפתח אז, בצוות חזון דמוקרטי.
ואז הייתה שם איזו אווירה שהייתה ממש לא טובה. אני חושב שצריכים לתת לצוות, נגיד באיזה רוב מיוחס, אפשרות להעיף מישהו מהצוות שהוא ממש עושה. אני מסכים. אנשים לא יעשו את זה לפי דעתי. לא יעשו? לא יעשו. במקרים קיצוניים יעשו. אתם לא שומרים על הסדר. סליחה שאני אומר את זה, דווקא אני. טוב. אפשר אז להגיד בעניין? רגע. אבו, זה אחריות שלך לשמור על הסדר בתור המנחה. תודה. יואב. כן, מה אתה... כן, אני לא חושב שזה נכון שהצוות החליט, כי שוב פעם, הכסות של מישהו לא... בעניין יכול להיות המטלה להעיף מישהו שפשוט לא אכפת לנו מהדעות שלו, שלא רוצה... אם מעיפים או אם מטפלים משמעתית, זה צריך להיות אינסטנציה שלגה, זה מועצת החכמים, או גוף אחר, או בית דין כלשהו, גוף שיש לו את הסמכות באמת לדון במקרה הזה בצורה רצינית, ולא... ולא שהצוות עצמו יחליט על החברים שלו. אגב, גם ווקיפדיה ככה נוהגים. אתה צריך לעשות הפרדות רשויות כדי שלא ייווצר שם איזשהו... גיא, מה אתה חושב? גיא, מה אתה חושב? אולי באמת להעלות את זה לנושא של בית הדין הפנימי. להעביר את זה שבמידה וחבר צוות מפריע לו זה, וכמה חברי צוות התלוננו שזה יעבור לוועדה חיצונית. אולי כדאי לבנות לזה ועדה מיוחדת? לא, בית דין, יש את בית הדין. כן, בית הדין. נראה לי קצת מוגזם, בית דין, זה לא... זה לא מקרה שחייב בית דין, עד כמה שאני מבין. זה לא מועצת החכמים? סליחה, לא. אני יש רק סבטו. ועדת אתיקה. טוב, נשים בינתיים בית דין, אחר כך נראה. כן, אני אוהב את הרעיון של ועדת אתיקה. גם אני. אז אני תיקנתי כאן את 7-7, השתתפות בצוותים פתוחה לכל חבר מפלגה שימצא עניין בנושא. זכות ההצבעה בצוותים מותנית ב... כאן אנחנו צריכים להגדיר את הקריטריונים. 7-8-1 ו-2 אולי, ונראה מה. 7-9, החלטה על הוצאת חברים מהצוות יעשה לידי בית הדין של המפלגה. בוא נשנה לוועדת האתיקה, אם יש לזה רוב? ועדת אתיקה אין כזאת כרגע. אז תקום. תקום. אתם רוצים להקים מישהו בעד ועדת אתיקה? טל. לא הייתי מכביד, הייתי משאיר את זה ב... לפחות בשלב הזה שאנחנו קטנים בבית הדין. פשוט אין לנו כל כך הרבה צוותים. כן, כל אחד יצטרך להיות בארבעה צוותים, בארבעה ועדות. כן, בדיוק. בית הדין יכול להיות גם ועדת האתיקה, אז כשאנחנו קטנים זה בסדר. גיא, מה אתה... אבל השאלה היא עקרונית. רגע, גיא, מה אתה אומר? כן, אני... זה... יותר מדי גופים, איך להרכיב את כל הגופים האלה לעזאזל? בוא, אתה רוצה להגיד משהו? לא, אנחנו מדברים פה או בית דין או ועדת אתיקה עכשיו, מה? כן, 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 אנחנו רוצים לסגור סעיפים, לא לדבר בלה בלה, כל מיני. בית דין או ועדת אתיקה? אני חושב שנשאיר את זה לוועדת אתיקה עם אפשרות ערעור לבית הדין. סבכת אותנו, דרור. דמוקרטיה או לא? כן, דמוקרטיה. עכשיו אני כבר צריך את דלי בשביל להחליט פה אם זה יהיה בית דין או ועדת אתיקה. יאללה, תעלה. יאללה, אני אעלה. מי בעד בית דין? אני בעד בית דין. מי בעד בית דין? אף אחד. רק אני? אתה בעד בית דין? אני בעד בית דין. טוב, גם אני, אז זה שניים. תעבור שמית. כן, תעבור שמית. טוב, דרור, בעד מה אתה? אתה אמרת ועדת אתיקה ואחרי זה בית דין. כן. וזה פתרון גימן. וגיא, מה אתה אומר? לא משנה לי כל עוד שמישהו יאחרי להקמה של הצוותים האלה.
יואב, מה אתה אומר? הצעה של דרור. אז אנחנו טייקו. יואב? ההצעה של דרור. טוב, נשאיר את זה לפעם הבאה. גיא, הכל שלך הוא הקובע, גיא. אני עם דרור. ועדת האתיקה, כשתקום בערעור, טוב, אוקיי, אמרנו את זה. 7-10 ו-11, וואי, יש לנו הרבה פה. אבל זה נראה לי פחות קונטרוברסיאלי, 7-11 ו-7. 10-11-12. כן, 7-10, אפשר להגיב? כן. 7-10, רגע, יעלו שתי הצעות, יעלו הצעה עיקרית והצעה חלופית שנייה, כלומר, לאספה הכללית. מהסיבה הפשוטה שנניח ויהיו 20 הצעות, אי אפשר להציג את כל 20 ההצעות. הציבור לא היה מסוגל להתמודד איתם, אז אתה מעלה את השתי הצעות שקיבלו הכי הרבה תמיכה בשלב ה... איך קראנו את זה? מועצת הים, מועצת העם. בסדר, אני לא חושב שכדאי להיכנס כאן למספרים. חשוב, כי אחרת אתה תקבל שם 20 ותהיה סתימה. אתה יודע, עכשיו כל אחד יגיד, רגע, אני גם כן, והיה לך 300 הצעות, ואיך האספה, אתה תחנוק את האספה. הצוות המקצועי דן בזה, והוא מגבש את ההצעה, זה רק חברים מתוך הצוות המקצועי. אני יכול גם להתערב? כן. לפני שתגלשו פה לדיון הזה, אני מציע למחוק את הסעיף, כי זה כבר נמצא בפרק 5. יכול להיות מאוד, כן. אוקיי, אני בעד תמיד למחוק את הסעיפים. אפשר למחוק, או מי שמתנגד, דעתו של דרור התקבלה. אני לא רואה את זה מחוק. לא, אני לא הייתי שם, מה קרה? הנה, אוקיי. מישהו שם צבע את זה, אז זה מגבל אותי. לא יודע. טוב. מה זה? שבע. עברנו ל-7-10 החדש. 7-10, 7-11, 7-12. 7-10 הוא כמו מה שנמחק. רגע, זה לא נמחק. לא מחקת אותו, עמוס. רגע, רגע. לא, לא, זה... או, זהו. זה 10-11, 12. טל, יש לך משהו להעיר על זה? רגע, אני קורא. סבבה. כן. אני אין לי הערות. מה? אין לך הערות. גיא? כן, יש לי הערה. ב-7-12. פותים יתאמו את פעולתם. צריך לחשוב על הפעולה עצמה. מה התיאום? התיאום עם צוותי המועצה האחרים. זאת אומרת שכל הצעה, למשל שאתה מעלה הצעה באנרגיה, היא גם צריך לדון בה בנושא של הסביבה, בנושאים שונים, כאילו, ההצעות הן חוצות צוותים, לפעמים. אז השאלה איך אתה בעצם דן בנושא הזה עם הצוותים האחרים גם, זה דבר שצריך לחשוב עליו. אתם מבינים מה אני מתכוון? מבינים, השאלה אם זה צריך להיות בתקנון. כן, צריך להיות בתקנון. אם אתה מעביר איזה חוק אנרגיה שהוא מגניב לחבר'ה מהאנרגיה, אבל זה פאקינג גומר את הסביבה, אז גמרת את ה... אתה מבין למה אני מתכוון? לא, ברור לי, בכלל זה שמנו את הסעיף. זה הצעה לנוסח? כן. במקום הצוותים לתואמו, המועצה, אם אני לא טועה, זה הגוף, המועצה תתאם, זאת אומרת, היא תהיה שהמועצה של זה, כל המשרדים, כל המועצות ביחד, מועצת העם, מועצת העם, תסתכל, ותחליט אם תתאם, תדאג ששאר המועצות הרלוונטיות יהיו גם בעניין. זה נקרא צוות תיאום.
כרגע זה צוות תיאום. צוות תיאום של המועצה, כן. כן, כן. בואו, מה אתה אומר על זה? אמרתי, מקבל, צוות תיאום של המועצה. צוות תיאום שמתאים בין הצוותים. במקום, לא קיים עדיין צוות כזה, אבל נניח. הוא קיים, כרגע יש. כרגע אין. אין כרגע. יש צוות תיאום. זה לא שייך לזה. לא שייך לזה. כאילו צוות מבצעי, הצוות המטה עכשיו הוא צוות מבצעי. תתאים. כמיתם שצוותים, הצוותים המקצועיים. רגע, מי זה עוד כותב איתי פה? יתאם, יתאם, יתאם. בסדר, ננסח את זה אחרי זה, נראה. 7-13, 14-15. יש לי הערה ל-7-14, אבל רגע, אני קורא את 15. בסדר, הערה ל-14, שלושה חודשים זה נשמע לי הרבה מאוד, הייתי מחליף כל חודש בדמוקרטיה בריאה. היושב ראש מתחלף כל הזמן. מה שחשוב זה עבודת הצוות ולא הבן אדם שעומד בראש. הוא רק צריך להכניס את הדברים לסדר ושיטה, זה הכל. אז מה אתה רוצה להחליף את זה כל חודש? כל חודש. ואז צריך להתאים בהתאם ש... צריך לעשות סבב בין כל חברי כל חברי הצוות. ביי, מה אתה חושב? אנחנו צריכים... אני רגע, אני רוצה לעשות את החשיבה שלי, אני מעביר את הזכות דיבור. טוב, בוא. אני כתבתי כל שלושה חודשים, כי נראה לי חודש זמן קצר מדי. הוא עובר בצ'יק. ולכן כתבתי כל שלושה חודשים, פשוט מאוד כחודש, נראה לי זמן קצר מדי. כן. יואב? אני מסכים בהחלט שחודש זה זמן קצר מדי, גם תחשבו שיש חודשים שונים, חגים וכן הלאה, אדם עוד לא נכנס לתפקיד, הוא כבר מתחלף, אני לא חושב שזה הכי בריא. וכמובן שהבחירה תהיה מבין חברי הצוות שמעוניינים בכך, אני אולי זה ברור מאליו, אולי לא, אבל... לא בין כולם, כן? יש אנשים שלא מעוניינים בזה. אוקיי. אני גם בעד שלושה חודשים. אני רוצה רגע להוסיף... מה זה קלנדרי? יש חודשים לא קלנדרי? לא, זה לא... בגלל כל הסיפור של החגים. זה לא משנה. שלושה חודשים מיום שנבחר. כן. אוקיי. כן, גיא. קודם כל, אנחנו צריכים שתי רכזים לצוות כזה. שיהיו כל הזמן שתי רכזים שיתבחרו ועברו, המספר של החודשים לא משנה לי. וצריך להגדיר מה המחויבויות של הראש צוות פה, של הרכז צוות, שהוא צריך להשתתף בפגישות של, של הצוות תיאום של, של המועצה. כלומר, צריך להגדיר מה התפקידים של ראש הצוות פה, מה עושה ראש הצוות. אני כתבתי את זה. בהערות. תסתכל בהערות, אם עכשיו אני לוחץ את זה קדימה. כן. אז צריך להגדיר שגם... תסתכלו, צוות תאום, יש לנו צוות תאום, שאמרנו יש שני אנשים מכל צוות שבאים לצוות תאום, של המטה. גם במועצה עצמה היו פגישות, שהן הפגישות שיסנכרנו את ההצעות חוק, כמו שדיברנו עליהן. וצריכים שני רכזים כל פעם, שאחד מהם יהיה מישהו מהם יהיה גם בישיבות הכלליות של המועצה עצמה, של הצוות תיאום של המועצה. אז צריך להגדיר את זה גם כן.
ולא משנה לי תוך כל כמה זמן הם מתחלפים, מבחינת אישית, כאילו, שלושה חודשים זה בסדר. חודש זה קצר מדי, לדעתי. תראה, סעיף 7-13 אומר שהצוותים יהיו עצמאים בקביעת סדר יומם, חלוקת אחריות פנימית, וכל הקשור להתנהלותם הפנימית. לא יודע אם בתקנון אנחנו צריכים להגדיר, להתפרט יותר מזה, זה תקנון לא צריך להיות יותר מדי מסובך. אם ירצו לשלוח מישהו אחר לפגישות האלה, שישלחו מישהו אחר. אוקיי, אז עוד פעם, תסתכל על ההערה שלי. איפה זה? הנה, הנה, הנה. בואו, כאן. זה. בצד, בצד. בירות. שבע ומסע, בצד. בירות, עמוס. כן, אני רואה. אז אני מציע לתקן את כל הסעיף הזה. בעצם סעיף 15 זה כלול. עוד פעם. סעיף 13 אומר שהם עשו את זה כמו שהם מבינים. יש שם צוות אחד קטן של 3-4 אנשים, לא צריכים לעשות סקרים, 24 שעות, אין להם להתנהל, אני לא חושב שצריכים להגדיר את זה. זה מדבר על תפקידי הרכז. דעתי לא צריכים להתכנס לזה. בוא נשמע את הדעות של האחרים. כן. טל, מה אתה חושב? לא חושב, אני מעביר. אה? לא, לא, אין לי מה להוסיף. אתה בדיילים. יואב, מה אתה חושב? אני חושב שההגדרה הכללית, גם כן שרכז הצוות צריך לסנכן, זה הגדרה נכונה, אבל באמת להיכנס לנהלים 24 שעות, 48 שעות, זה קשור לתקנון, זה נהלי עבודה, ואם יהיו שני רכזים, אז אני חושב שזה גם ימנע מצב שבו הרכז יעשה מה שבא לו, אלא יהיה לפחות איזה שהוא תיאום מינימלי, והרכז, כל אחד יעבוד במשותף עם הרכז השני, ככה שדברים יתנהלו כמו שצריך. אני חושש משני רכזים, כי זה אומר שגם אין אחד שהוא מרגיש את עצמו אחראי על זה. יש שניים כבר אחראים, אוקיי, אז אני לא חייב לעשות את זה. יש רכז ויש מחליף רכז. כן. צריך להוסיף. טוב, דרור, אתה תשפץ את הסעיף הזה? אין לי הרבה מה לשפץ את זה, מה יש פה לשפץ? לא, רק תוסיף את תפקידו של הרכז. אם יש רכז ויש מחליף רכז, אז יש לי הצעה בעניין הזה. אז תכתוב הערה, יואב. אוקיי, או שאני אגיד אותה עכשיו בעל פה, קודם כל, אם יש טעם בכלל לכתוב אותה. דבר. אם אנחנו חזקים, אומר עכשיו רכז עם 3 חודשים, אחרי חודש וחצי המחליף שלו נכנס לתפקיד, ואחרי חודש... אתם מבינים מה שאני מנסה להגיד? מה, חפיפה? לא חפיפה, אבל לא ששניהם למשך כל 3 חודשים, אלא שאחרי חודש וחצי המחליף שלו למעשה יהיה הרכז, וכן הלאה, ככה זה מתגלגל. ואז יבחר המחליף הבא, שיכנס אחרי חודש, שיהיה חודש וחצי מחליף, ואז חודש וחצי רכז, ואז חודש וחצי מחליף, וחודש וחצי רכז, ככה שהוא אוכל גם להיכנס וללמוד קצת את עבודת הרכז. זה יוצא שהוא עושה 3 חודשים, רק הם עושים את זה בדירוג. 3 חודשים, אבל חודש וחצי מחליף וחודש וחצי רכז, בדיוק. טוב. מה שאנחנו מנסים להשיג עם הרכז הזה, זה שיהיה מישהו שיתאם בצוות לאום של המועצה, זה מה שחשוב למפלגה. לא, גם הוא צריך להניע את הצוות, לא יעזור כלום, תשמע. הוא צריך לקבוע פגישות ונפגשים, אתה יודע מה קורה כשרכז לא קובע זמנים. כן. אנחנו מכירים את זה באחד הצוותים שלנו. כן. עכשיו פיסי 7-15, לכל רכז ימונה ממלא מקום, רכז או ממלא מקומו השתתפו בפגישות צוות התאום של הצוותים המקצועיים. בסדר? זה בסדר, הקטע של ה... חודש וחץ, ונראה לי יגרום להרבה בלבולים. לא, אני כותב, הרכז וממלא מקומו יוחלפו בדירוג. כן, אבל כל זה כדאי לכלול בסעיף אחד, אומר להעמיס מלא סעיפים. בסדר, יותר ברור.
סעיפי משנה זה צריך להיות, עמוס. בסדר, אפשר לערוך את זה לסעיפי משנה, כי זה עושה בעיות פה. בגוגל דוקס הזה הוא לא אוהב את זה כל כך. טוב, אז מה עוד? אתם רוצים שגם לכתוב שזה צריך להתנהל בצורה מעגלית ולא ריבועית? זה סקרים, אני לא נגד הדברים האלה. לא, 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 אבל זה לא כדאי לרדת לרזולוציה הזאת. אז אני חושב שזה מספיק להיום, לא? מישהו רוצה להמשיך עוד? שזה מספיק לנו. אם בא להמשיך גם לסעיף 10, הוא קצר, ונעלה מבחינתי שלושתם להצבעה, כי הם קשורים אחד בשני, אי אפשר לעלות את 5 בלי 10, דעתי. אוקיי, בסדר, אז בואו נלך ל-10. צוות הצבעות. בינתיים יש לנו רק 3 סעיפים, זה ממש קל. כן, היו עוד הצעות שלי שאני לא רואה אותן עכשיו בשום מה. אני חושב שצריכים להוסיף לו שני דברים. דבר ראשון, איך הוא נבחר, זאת אומרת, מי החברים בצוות הצבעות, כן, מה ההרכב שלו, ודבר שני, אני חושב ששנה זה אולי זמן ארוך מדי. איך הוא נבחר, זה מופיע בתקנון בסעיף אחר, של איך בוחרים בכלל הצוותים, כל מיני תפקידים. לא, מה ההרכב שלו, כמה אנשים יש בו, מאיפה הם באים. כמה אנשים באמת אפשר להגדיר פה? מאיפה הם באים? הם באים מהמפלגה, לא באים... לא, כי למשל בתקנון בהתחלה רשום שחלק מהם באים מתוך המועצה, צריך לחשוב על זה שנייה. טוב, בוא נדבר לפי הסדר. אתה רוצה להציע שנגדיר כמה זמן, שזה יותר מדי שנה, ושנגדיר איך בוחרים אותם וכמה אנשים. ביי, אתה רוצה להתייחס לזה? לא, אני סומך עליכם, אני פשוט מתחיל להיות לי מאוחר ואני צריך לצאת עוד דקה. אוקיי, טל, אתה רוצה להתייחס לזה? אני אשמח לדעת באמת איך בוחרים אותם, אני עוד לא יודע, אין לי רעיון איך לבחור אותם, אבל כיוון שהם צוות קריטי כל כך. אני, יש לי הצעה בנושא הזה של צוות ההצבעות. לדעתי צוות ההצבעות צריך להיות הכינוס של המועצה, האספה של הצוות תאום של המועצה. כן, זה נראה לי. מה? צוות תאום של המועצה צריך להיות הצוות הצבעות, זה שממפה את הנושאים שעולים לדיון. לא. סעיף 5 מגדיר מה הוא עושה בעצם, אפשר לרכז את זה. אבל הוא עושה את הפיקוח האדמיניסטרטיבי על התהליך שלו. לא, אבל... עמוס, איך הוא מגיע אבל לשם? איך אתה מגיע להיות חבר בצוות הצבעות? זה תהליך של בחירות, לא הגדרנו אותו פה, אבל הוא לא שונה מאשר איך בוחרים לתפקידים אחרים. אבל יש כאן משהו במה שגיא אומר, שבסופו של דבר, זה אנשים צריכים להיות מעורים בדברים, ולכן האנשים האלה ממילא זה אנשים שהם צוות, נו, תאום מועצה, לא יודע איך קוראים לדבר הזה. זה אנשים שבאים מכל הצוותים. חייב ייצוג של הצוותים. אחרת אתה תאבד את זה. ברור, מה אתה חושב? לא יודע, אין לי כרגע דעה על זה. המוח שלי הפסיק לתפקד. אני מציע שנשאיר את זה פתוח לעוד חשיבה. אוקיי. אוקיי, אני מסכים. יאללה, חבר'ה, לילה טוב. רגע, אנחנו צריכים לעלות הצעה להצבעה, אנחנו מעלים, אנחנו לא, בשביל זה... אנחנו צריכים לפרש מעלים, כן. אבל מה עם סעיף 10? רגע, אני רוצה לסדר את המבנה של הדליב. תנו לנו איזה כמה ימים לסדר את המבנה של הדליב, ואז נראה איפה מעלים את ההצעות להצבעת חקיקה בצורה מסודרת. בסדר, השאלה אם מעלים את זה, צריכים לעלות את זה קודם לשבוע לפחות, שלאנשים יוכלו לקרוא את זה.
ואחר כך להצביע. אני אומר מה שגיא אומר. קודם כל צריך לפתור את הבעיות, הטכניות שעדיין קיימות בגליל, לפני שזה... איזה בעיות יש שם? עולה. לא יודע, מה שגיא אמר. לא, זה לא בעיה טכנית, זה רוצה... אין בעיה טכנית, זה בעיה מתודולוגית, של איך אתה מסדר את זה, איך אתה מסדר את התוכן שם. אגב, דרור, ראיתי שרק 5 אנשים בינתיים רשומים למפלגה מתוך ה-16. כן, כן, בינתיים, כמו שאמרתי לחבר'ה, אתה כנראה לא ראית, זה סוג של הרצת ניסיון, ובינתיים הוצאתי את זה רק לצוות תאום שירשמו. ואתה רואה, אפילו רק חצי מצוות תאום נרשמו. כן, לא, גיא שם, עמוס לא נרשם לפי דעתי, לא? עמוס בפנים, בטח. לא ראיתי אותו, הסתכלתי היום. אני נרשמתי? אתה נרשמת, ראיתי. כן, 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 כן. השאלה אפשר להציג את שתי הצעות בתוך הדליג. כן, כן, ודאי, ברור. אוקיי. אני אשמח רגע שתיכנסו ללינק הבא. רגע. איפה אתה שולח אותו? בצ'אט, בפייסבוק. בצ'אט, אוקיי. וואי, כמעט שלחתי אותו לפלא, איזה פדיחה. למה צילו לא תעלה את זה פה, גיא? תעלה בצ'אט, אני אחרת... איזה בצ'אט של האינדאו? אין בעיה. איפה הצ'אט פונה? כל פעם מחליפים את הדברים. כן, כן. מה, זה אותו דבר, והזמן כבר לא השתנה. לא, יש כמה גרסאות, זה לא שהם מחליפים, פשוט כמה גרסאות לך, אתה לא יודע. מה הגעת? הגעתי למטה כל העם. כן, בתוך מטה כל העם, זה הקבוצות השונות. יש צוות הקנון, בואו נשנה את זה מדיונים לצוות לצוות הקנון. כן. אי אפשר לשנות, אי אפשר לערוך. לא, אתה יכול לשנות, לא? לא, יש אדיט, אבל זה לא פותח את האדיט. למה מטה כל העם ולא אספה הכללית? בגלל הצוותים? בכל העם, כן. תלך אחורה למעלה, ותראה בברד קראמס למעלה לכל העם. בכל העם יש מטה כל העם, האספה הכללית שאני צריך להבין זה מה שאתה בנית. כן, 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 לא, בסדר, הבנתי. מעגלים אזוריים ומעגלים ארציים. מעגלים ארציים זה המועצה, כמו שקראנו לזה. מעגלים אזוריים זה המעגלים המוניציפליים. הרגע, אז תלך. ויש את המטה. ובמטה יש את את הצוותים של המטה. אם תיכנסו לצוות טכנולוגיות, למשל, אז יש הצעות לשיפור דליב. אתם רואים? למה התיאור מועד? למה בשפה כללית רק מועצת העם? אז אני לא פתחתי את השפה הכללית, זו קבוצה שאתה פתחת. השפה הכללית? לא, אני פתחתי. אין לי אפשרות לערוך. אבל הנה, שימו לב שגם בצוות הכלילו לאט לאט, אנחנו נבנה מתודה שיהיה גם הצעות לשיפור בכל קבוצה, שנוכל לראות מה אנחנו עושים, וגם מה נושאים לדיון הבא. אנחנו צריך לחשוב על הקונוטציה, על הדברים שמופיעים בדליט פה ברמה תפעולית יומיומית. כלומר, במקום לעשות... איפה אתה מסתכל? תיכנסו למטה כל העם. מטה כל העם יש צוות טכנולוגיות. יש צוות טכנולוגיות, לדוגמה. בתוך צוות טכנולוגיות יש הצעות לשיפור דליב. למה אתה לוקח אותנו עד למטה? אני לוקח אתכם עד איפה שיש משהו. אהה. עכשיו, הצעות לשיפור דליב יכול להיות הצעות לשיפור התקנון, בצוות תקנון. יש קבוצת תקנון במטה כל העם. בצוות תקנון אנחנו יכולים להגיד הנושאים לפגישה הבאה, כלומר, הצבעה על הנושאים לפגישה הבאה שם, שתהיה שאלה פתוחה. במקום הסקר בפייסבוק? אנחנו צריכים לצאת מהפייסבוק לאט לאט, ואנחנו צריכים לדעת לתרגן את זה שזה באמת עובד. כן. אז לאט לאט אנחנו נעבור לעבוד בדלי, אבל אנחנו צריכים לבנות את ההבנה של מה אנחנו שמים בקבוצות, מה השאלות ומה הדברים שיש בקבוצות עצמם. אז בצוות תקנון הייתי מציע לשים הצעות לשיפור התקנון או לדיון הבא. כלומר, כמה שאלות לפתוח שהן שאלות קבועות שתמיד נמצאות שם. הצעות לשיפור התקנון, לדוגמה. איך אפשר להציג פה את התקנון? את הסעיף לתקנון, סעיף 5. אתה יכול לפתוח תחת אחת האופציות.
כלומר, אתה שואל למשל מה יהיה התקנון, ואז פותח אופציות ושם הם מדביק את המסמך. מדביק אותו כאן בתוך טקסט? כן. הוא ישמור על הייצוג שלו? אמור לשמור. אתה שם קישור. אתה יכול גם קישור, אבל אפשר גם להדביק. זה, כשאנחנו מדברים על גוגל דוקס, אנחנו רואים את ההערות מתייחסות לטקסט. איך פה יראו את הקשר בין ההערות שיש לאנשים ובין הטקסט? אם אתה רוצה, אז אפשר לעשות גם קישור, זה לא בעיה. הנה, בוא אני מלחתו. רגע, אתה הולך למטה למשל? לאן אתה הולך? אני לא הולך בכלל. רגע, שנייה, בוא נלך... רגע, אני פותח לכם משהו, אני פותח לך להראות לך איך זה נראה, עמוס. תכף תראה בתקנון שיהיה לך שאלה להצבעה, תנו לי רק שנייה. באיזה מקום אתה שם? שנייה, די. הנה, אני שולח לכם את הקישור שהוא נמצא. אני נמצא עכשיו בצוות תקנון דיונים והצבעות. עוד אין כלום, שנייה. נכון. אפרט שט במקום הזה. אבל זה אין צ'אט בזה. ויש, רגע. הנה, עמוס, אנחנו נמצאים כאן. שלחתי לך עכשיו. איפה שלחת אותו? במסנג'ר. אוקיי. איפה להיכנס פה? כל העם? הופה. מה עשית? מה זה, גיא? מה? לא, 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 זה הייתה הכוונה. הרי בבואי. מה קרה? סתכל איך זה נראה. מה שנקרא, אללה יוסטו. עשית העתקה של כל הזה והדבקת אותו פה? הצבעה פנימית לאישור סעיף 5 בתקנון. תיכנסו. בגלל זה אמרתי, תשים קישור ולא את זה. לא, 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 יש אפשרות, יש אפשרות, חכה רגע. יאללה, תיכנסו פנימה, תלחצו על זה. לא, אתה לא מקבל כלום, אתה מקבל שלוש אפשרויות הצבעה, אחת, שתיים. אני נתתי מאשר, לא מאשר, מאשר מבקש שינוי, אבל איפה הטקסט, הצבעה פנימית לאישור התקנון זה שאלה. לא, אגב, אני לא יכול להצביע כי אני לא חבר בצוות. שנייה. תצטרף. גם אני לא יודע אם אני חבר בצוות. לא, אבל אני פנדינג עכשיו, אני צריך את האישור שלך, מוטי. איך אני מאשר אנשים פה? מאיפה אני מאשר אנשים? יש לך שלוש נקודות בצד שמאל למעלה. גם אני צריך אישור, אבל יש לי הערה מתודולוגית אולי בקשר ללינקים. לינקים אני מעדיף שיהיו להצבעות שיהיו ל-PDF ולא ל-Word, כי Word אפשר לערוך ו-PDF זה סגור. אתם אומרים לשים לינק. רגע, אני אומר האם לאשר את... סעיף... איך אני עורך את הקבוצה הזאת לעזאזל? למעלה שלוש נקודות בצד שמאל. אבל רק אתה יכול, אני לא יכול למשל. אז אני לא רוצה להיות זה שאחראי על הקבוצה הזאת, נפתח קבוצה מחדש. לא, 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 אני אעביר, חכה, אל תפתח, אני אחר כך אגדיר את דרור או מישהו שם. אני גם נגדיר מנהלים, זה לאט לאט, חכה. כן, אבל שנייה, אני עושה משחקים, בינתיים אנחנו עושים משחקים, כלומר, כרגע זה המשחקים של איך זו... כן, כן, אני שולח לכם, חכו רגע. טוב, חברים. חכה, חכה, שנייה, שנייה. יאללה, אתה יכול להדביק את המסמך הזה, את מה שכתבנו בתוך דליב, להראות איך זה עובד? כן, כן, שנייה, אני עושה את זה. ברגע זה. הוא רק היה נותן לי המור הזה. טל, אפשר לשים כמה אנשים שיהיו דמינים על כל העם, מלמעלה שיוכלו לעשות את העריכה הזאת? כן, כן, זה צריך לעבוד על זה. שנייה. וואי, איזה סעיף אתם עשיתם, אלוהים יעזור לכם. תיקח חלק, אל תיקח את הכל. אני עושה את זה בנייד, אתה חושב שאני יכול? הוא לא נותן לי, טוב, אני אעשה רק חלק, העתק. שנייה. לא, אבל מה שאני רוצה להגיד שיש כבר עכשיו קבוצה לכל העם פה בדליב, לצוות הקנון בדליב. אנחנו צריכים להתחיל להשתמש עם הדליב, להתחיל להתנסות בעצמנו עליו. בכל קבוצה ובכל צוות, אז... הוא לא נותן לי להגיד. אני עדיין אומר לא לעשות את זה, כי יש עוד דברים שצריכים... בואו נסגור את הקונוטציה הכללית של איך זה עובד, ההיררכיה והקבוצות פה.
ואז נתחיל לעבוד בדליב על כל הדברים הפנימיים שלנו. מה, אני מציע שלא תפתח שם מיליון קבוצות שהן ריקות, נתחיל לעבוד עם שתי קבוצות שיש בהן תוכן, זה רק מבלבל. מעגלים מזורמים, מעגלים ארציים, אין שם, אין שום דבר מתחת לזה. טוב, אני כרגע לא מצליח, אני רואה שיש בעיה דרך עדיין לעשות את זה. טוב, בעיקרון תנו לנו לעבוד על זה שאפשר להדביק שם מסמך. אז בינתיים לא מצביעים ועמוס, שבוע בסעיף 10? כן, אתם מוכנים לשבת מתישהו, כשאתם גומרים את הבית כנסת, יום כיפור או משהו אחר, המון זמן, נוכל איכשהו לגמור את זה כבר. יום כיפור? כן, סעיף 10 ולפי דעתי מוצא יום כיפור, ולפי דעתי עוד סעיף, כי סעיף 10 זה נורא קצר. כן, כן. אפשר להספיק עמוד משהו. בהחלט. הבנתי, טוב. הגוף הזה שכרגע, המועצה הזאת, אנחנו צריכים לדבר עליה גם כן, כי היא גם כן משהו ש... אני לא עד סוף סגור מה בדיוק היא עושה. בסדר, פעם הבאה. מתי אתם יכולים להיפגש במהלך אחד בקרוב אלינו? אני לא רוצה להיות בכיפור בעבודה. מוצאי כיפור, מוצאי כיפור. גם לא. כן, כן, אני גם כן דוס לגמרי בעניין הזה. אז מוצאי כיפור אפשר. משהו כמו 8 אחרי שגם אתה יודע קצת אוכלים משהו וזה, אני לפחות עצום. כן, אני צריך לצאת, אני לא אהיה בבית בכיפור כנראה. אני רוצה בדרך כלל לצום בטבע, אני לא יכול לצום בבית. בבית אני לא מצליח לצום. אז בטבע, אני בטבע, אז אני לא אספיק לחזור. אבל אני סומך עליכם, סך הכל יש פה אחלה צוות כבר. לא, מוצא שבת, מוצא יום כיפור, מה הבעיה? יום רביעי. יום רביעי ב-8. כן. בואי, אוקיי. טוב, אז נתראות וצום שמח. צום שמח. תודה. יא. מתי זה יום כיפור? שלישי בערב. עוד שבוע. טוב. יאללה. ביי. יאללה, ביי. Oh.